ברכה. אנחנו יש לנו פרשת שבוע, פרשת תולדות. מה לא שכבוד הזה, לא שכבוד הזה? אנחנו נותנים שיעור, לא מדברים, לא אוכלים. כן, כאן אנחנו רואים את הלידה המיוחדת של הילדים של יעקב אבינו עליו השלום, ואיך זה קורה. כן, כאן זה קורה לידי תפילה. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא. עיקר הבעיה היא בא ולא בו. אז בעצם מאיפה אתה יודע? אלא הוא התפלל עליה והיא התפללה עליו. זאת אומרת שכל אחד תלה את התפילה שלו בשני. כל אחד תפלל על השני. ואז המתפלל השני הוא נענה תחילה. אבל יותר מזה, איך שיש כאן בעניין, שהיה כאן צורך גדול בעניין של התפילה. לא היה אפשר לסדר את זה בלי תפילה. למה? כאן היה לנו בעיה מורכבת, כי כאן רבקה באה בבית מיוחד. מאנשים מיוחדים, כן? ככה מדברים היום, לא... שונסה גנר, ולכן... לא, אי אפשר היה כל כך שיהיה לילדים בצורה רגילה וטבעית. למה? כיוון שבדרך כלל הילדים למי דומים? לאחי האם. והאחים שלה היו אנשים שלא כדאי להיות דומים להם, כן? כמו לבן וכל החבר'ה האלה בעייתיים. אז לכן האפשרות כאן להביא ילדים הייתה צריכה להיות רק על ידי כוח של תפילה. ברגע שזה בלי תפילה, זה בא בדרך טבע, אז זה בא בצורה כזאת ש... כמו שאומרים במשפחה, אבל כאן שזה בא בצורה כזאת היא בצורה שהיא תפילה, אז זה לא בא מכוח המשפחה, ולכן יוצא בן צדיק כמו יעקב אבינו עליו השלום. כן? כן, זה ראינו בעניין של חנה. חנה התפללה על שמואל, וככה נולד שמואל. לאחר מכן שמואל יושב בבית השם מגיל שנתיים, ואז הייתה הלכה, אם חיפשו כהן שישחט ולא היה, בא שמואל ופסק ואמר להם את ההלכה שקשירה, ששחיטה קשירה בזר. מי הכהן היה מנהיג של הדור, מלך של הדור גם. וככה הוא היה. וזה אמר, זה מורה הולכה בפני רבו, חייב מיטה. ואז באה חנה והתחננה ואמרה לו, אל הנער הזה התפללתי. מה העניין של הנער הזה התפללתי? ואז מה? אז בגלל זה הוא מורה הולכה, ראה בפני רבו, נשנה לו את הדין? אלא כאן ההסבר הוא שאלי חשב ששמואל הרי היה נכד של מי? של קורח. וזה מה שהפריע לו. הוא אומר, כאן אתה רואה ניצנים של קורח. של הוא כאן בא ועושה מחלוקת וחולק, מערר אחר רבו, והנה התחלה של כמו קורח אתה הולך להיות פה. מזה הוא פחד. אמרה לו, אמא שלו, לנער הזה התפללתי. הוא נולד על ידי תפילה, הוא לא נולד בצורה רגילה. ואז ממילא אין כאן חשש שיש לו קשר עם האבות, שיש לו קשר לקורח, אלא הקשר שלו זה בורא עולם ישירות. יפה? לכן לא צריך לקחת את זה בחומרה, מה שהוא כל כך כאן הלך והאורה ראה בפני רבו. ואז כאן הרש"י אומר, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. נשאלת השאלה, מה, ודאי אנחנו יודעים, יעקב ועשיו האמורים בפרשה, מה זה פה? אלא, יש פה פירוש יפה מהרב הגדול, רב אשיל. רבו של התז בחנוכת התורה, אומר יעקב ועשיו האמורים בפרשה, פירושו ככה. אומר, הרי היו לצני הדור אומרים, מאבימלך התעברה שרה. אומר, מאיפה אתה יודע שלא מאבימלך התעברה שרה? מיעקב ועשיו האמורים בפרשה. למה? מה כתוב פה? ויעתר לו השם, לא ולא לה. למה לא ולא לה? שנדומה תפילת צדיק בן צדיק. מצדיק בן רשע, אם תאמר
שיצחק חס ושלום ממזר, וחס ושלום האבא שלו האמיתי, מי זה מאבי? מלך התעברה שרה? אז גם הוא צדיק בן רשע. אז למה ויעתר לא השם לא ולא לה? על כוכך מהיעקב ועשיו האמורים בפרשה, אתה לומד שיצחק הבן של אברהם. יפה? זה הפירוש ברשי. אלה תולדות יצחק. איך אתה יודע שיצחק נולד מאברהם? מיעקב ועשיו האמורים בפרשה. שאתה רואה שבאמת לא ולא לה, שאינו דומה תפילה צדיק בן צדיק, כצדיק בן רשע. יפה? זה פירוש אחד. כן. אז זה עוד החידה אומר פה בנחל קדומים, שבעל הטורים אומר, למה נשמח לא יבוא ממזר לפצוע דקה? לומר לך שאין ממזר מוליד. ככה מובא גם בספר חסידים. נשאלת השאלה, והלא פסוקים מפורשים, שמשפחות שלמות של ממזרים יש, כמו בענה, בפרשה הקודמת, הימים במדבר, כל הסיפור הזה, אתה רואה שיש ממזרים בעולם, פלישתים וכדומה, אלא על כוכך לומר, בישראל כאמר, ביהודים אין ממזרים, אבל באומות העולם, כהנה וכהנה. אומר, מי? זה, רגע, אז אם כן, זה אומר פה, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, יעקב ועשיו אמרו בפרשה. ממה שיצחק הוליד, סימן שמה? ממה שיצחק הוליד, סימן שבאמת הוא לא ממזר. כי אם הוא היה ממזר, הוא לא יכל להוליד. אז מיעקב ועשיו אמרו בפרשה, אתה רואה שלא מהווה מלך את הבשר, על אותו משקל של רב אשן. למעשה ההסבר הוא, ככה מובא בספרים, שיש הבדל בין ממזר ניכר לאינו ניכר. ממזר ניכר, אז מוליד. ממזר שאינו ניכר, לא מוליד. הממזרים שהיה בזמנו בפרשייה של שסבא אסר אותם והרב גורן התיר אותם, הם בסוף לא הולידו. כן. כן. כדין ממזר שאינו ניכר, שמרחם. אני לא שמעתי את זה, מה זה? למה? למה מאריך ימים ממזר שיודע? מעניין. כי יש לו בושות, הוא מסכן הבן אדם הזה. מה הוא אשם? לא קשור לאשמים. לא מחפשים לאשמים. יש לו בושות, מתחפר להבנות. אז הוא מעביר תמיד. כן, כנראה זה הסיפור. זה לא קשור לאשם, זה קשור לאשמים, זה מציאות אבל שיש לו בושות. בן אדם ממזר, מה, זה לא פשוט. יש בפוסקים מובא שפעם היו נוהגים לקרוא לו קידור, בברית. היו קוראים לו קידור, קידור תהפוכות אימה. רב חיים פלאצ'י יצא נגד זה חריף מאוד. חיים בעד, תשובה ארוכה. הוא אומר שאסור לשפוך לו את הדם. אז אומרים היום שיש רישומים, הרב אלישיב אמר, היום שיש רישומים ברבנות וכתוב שהוא ממזר, אז לא צריך לפרסם את זה. מה נפקא מינה, יכול לעלות לתורה, יכול להיות הכל. כשהוא יוצא להתחתן, כשהוא ירצה להתחתן, הוא ייתקע. יש את הרישומים שלא יתנו לו להתחתן. לא צריך לפרסם את זה. פעם לא היה רישומים, אז היה צריך לקרוא לו בשם להוקיע את זה. הוא לא יכול להתחתן אף פעם, מה אתה רוצה? אין, ממזר לא מתחתן. גיורת, כן. אבל הבן ממזר. אבל זה יעזור לו, הבן ממזר. אבל כתוב... הוא עצמו הבן שהוא כבר לא ממזר. הבן שלו ממזר. למה? ממשיך. גם דור עשירי. מה העניין? מה הקטע שהתחתן? אין קטע, נכון? מותר לו, יש לו יותר להתחתן, אבל הבן ממזר. רק להתיר את הממזרים על ידי שפחה, שזה לא קיים כמעט. שהוא יתחתן עם שפחה, וישחרר, יהיה עבד וישחרר אותו. אפשרות יחידה. חוץ מזה, ממזר אין לו תקנה. יש היום הרבה ממזרים לצערנו. אחת לשבוע כמעט בכל עיר. מלא ממזרים יש, בלי סוף. רשמיים, קלאסי. קלאסי. למה? כי מדינת ישראל גידלה עם דור שלם של בורים. בורים בעמי ארצות. אנשים לא יודעים מה זה ממזר בכלל. לא יודעים. תשאל ברחוב, מה זה ממזר? אדם לא יודע מה זה ממזר.
ומבחינתם אישה פרודה מבעלה, פרודה, אם מסוכסכים על הדירה, מסוכסכים על המזנות, יש זה. היא משוחררת, יכולה ללכת עם מישהו אחר ולא לדגם ילדים. היא לא מבינה שיש בזה בעיה, לך תספר למישהו מה זה ממזר. היא באה אחרי שהיא יולדת, באה לבית הדין רשמית, להצהיר אבהות בשביל מה של המזנות. אומרים לה, מה זה? זה ממזר. היא אומרת, לא ידעתי, מה? לא יודעים כלום היום. קלאסי, ממזר רשמי, בסטנדרט יש אחד לעיר. בשבוע. זה אומר ש95% זה עוד עניין, אז הם מושיבים בית דין, אז על כל אחד כזה מושיבים בית דין להתיר אותו. אתה יודע מה המצב בירושלים? ירושלים זה עיר הקודש ורוב חרדי במידה מסוימת, ניכר, על, כמו בין 50-60% שבאים להירשם לנישואים, מושיבים בית דין אם מותר להם להתחתן או לא? אתה יודע איזה מצב אנחנו נמצאים? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בקיצור, אם אישה לא יודעת מה זה ממזר, סתם גם העדים שלה כמוהו. אתה לא, זה בלגן, זה נושא בעייתי מאוד. זה נושא בעייתי מאוד. אז אתה שואל אם ממילא, היום יש הרבה ממזר וממזרים שיכולים לחיות, אלה להתחתן. זה לא הבעיה. הבעיה היא שבשביל מה להתחתן? בשביל מה להביא המשך? אתה מבין? השם ירחם על עם ישראל. כן. אז זה אברהם ויצחק אמורים בפרשה. עוד יש לנו, כאן כתוב ואלה. איפה כתוב ואלה? בפרשת בהר, נכון? ובאלה המשפטים, ואלה המשפטים, ואלה מוסיף על הראשונים. נשאלת השאלה, מה הקשר תולדות יצחק בן אברהם לפרשה הקודמת? מי? ישמעאל? מה הקשר בין הדברים? מובן? רש"י הרגיש בשאלה הזאת, ואלה, יעקב ועשיו אמורים בפרשה, תראה את ההבדלים בין ישמעאל שהוא לא היה יהודי ובסוף חזר בתשובה ולא קיבל שום ירושה, לבין עשיו שהיה יהודי ולא חזר בתשובה, יותר גרוע זה נכון? הוא יהודי ולא חזר בתשובה, כל המעלה להיות יהודי זה שאתה מייקר את היהדות שלך, יהודי שלא מייקר את היהדות שלו, באמת בתור רשע היה גוי יותר טוב ממנו. לכן, ובכל זאת הוא רצה ירושה, והראש שלו נמצא במערת המכפלה. כן? זה הקשר בין הדברים. ואלה, יעקב ושם ובשה, רש"י מתרץ את ה-ואלה, שזה הקשר בין הדברים שרוצים חז"ל לדמות לי ולהראות לי. ככה יש אומרים. הלאה. עוד יש לנו בפנימיות, יעקב ועשיו האמורים בפרשה. מתי עשיו נקרא תולדות ליצחק? מתי יש בו תיקון ובירור? כשהוא עדיין כמו שהוא בפרשה, זאת אומרת כמו שהוא היה פה בהתחלה, האמורים בפרשה, אבל כמו שהוא עכשיו הוא שום דבר, הוא אפס ואין לו שום, זה לא יהודי בכלל ולקח גויות, כל הבנים שלו גויים, אין שום דבר, שום דבר אין ממנו. וזה מה שאומר פה, לכן הראש שלו נקבר במערה. מה זה הרמז? הראש בהתחלה שלו הייתה טובה. ההתחלה שלו הייתה טובה. אחר כך הוא יצא לתרבות רעה והכל הלך לאיבוד. כן? זה עוד שיש לנו בדבר הזה. עוד אפשרות. כן? עוד אפשרות, ואלה מוסיף על הראשונים, שזה הולך על לפני פניו, שזה הולך על תולדות של יצחק, וגם בקבורה רואים שהקדים יצחק את ישמעאל. מכאן, העיקר זה יצחק, גם פה יעקב וסבא אמרו בפרשה, שגם יעקב לקח את הבכורה מעשיו, ולמרות שהוא השני, אבל הוא הראשון במעלה ולא מחשיבים בכלל את עשיו. כן. עכשיו אומר, כאן בהמשך, כאן כמו שראינו, שהתפלל יצחק על, על, על רבקה, שיהיה להם ילדים, ויעתר לו השם ונולדו להם ילדים. אין עוד דומה צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע, כן? כאן נשאלת השאלה, למה? הרי יש לנו גמרא במסכת תענית בדיוק הפוך. הגמרא במסכת תענית אומרת שהיו עצירות גשמים, רבי אליעזר הגדול עבר לפני התיבה ולא נענה, ועבר תלמידו רבי עקיבא ונענה, זה לא פשוט.
יצא בת בושות, כן? הרב יוצא, עובר לפני התיבה, לא... שום דבר לא עזר. בא תלמיד רבי עקיבא, אמר אבינו מלכנו, ונענה. אמרו, יצא בת קול ואמרה, לא שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר על מידותיו. שואלים, מה זה הבדל? הרי, אז אם כן, זה צד אחד שיש לנו בזה. אז מה אתה רואה מפה? שצדיק בן רשע מעלתו יותר גדולה. אז למה פה בא, אומרים לך, צדיק בן צדיק יותר טוב, ולא צדיק בן רשע. נכון? אז ההסבר הוא ככה, ששמה רבי אליעזר הגדול היה דור עשירי לעזרא, לא, הוא היה, קיבל מאבותיו ומאבות אבותיו, אבל כאן, כן, אבל כאן היה להם מידות שונות. נכון שיצחק היה בנו של אברהם, אבל הוא לא היה כמוהו, הוא היה בחינה אחרת ושונה לגמרי. אברהם היה חסד, הוא היה ההפוך ממנו לגמרי והיה גבורה. היה לו עבודת השם שונה לגמרי. זה לא דומה לצדיק בן צדיק. צדיק בן צדיק הרגיל, כמו רבי אליעזר הגדול, זה לא מעלה להיות כזה צדיק. כמו אבא שלו, הוא ממשיך את הדרך, זה לא כזה מעלה. המעלה ביצחק, שהוא היה הפוך מאבא שלו, הוא לקח עבודת השם בנפרדת. הוא לקח את עצמו בנפרד, ולכן המעלה שלו גדולה. וזה החסרון הגדול של עשיו. עשיו היה קוף בפני אדם, כך כתוב בזוהר הקדוש, שעשית רעך היא קוף בפני אדם. כל הזמן עשית רעך מחכה את הקדושה, זה ידוע. הצד השני מנסה תמיד דברים שבקדושה, כל דבר מנסים. אומר, עשיו היה מחכה את אבא שלו. באיזה גיל אבא שלו התחתן? בגיל 40. 40. אז הוא גם לא התחתן על גיל 40, אבל מה הוא עשה עד גיל 40? זה לא משנה, העיקר הוא לא התחתן, רשמית. ברבנות נרשם רק בגיל 40. וככה זה, הוא כל דבר היה עושה כמו אבא שלו. וזה חקיין, חקיין זה לא דבר נכון. אלא צריך שיהיה משהו חדש. בגיל 40 לקח את בזמן. היה צד נשים מידי בעליהם, כמו שאומר רש"י. היה מושחת, אלא מה? הוא חקיין, חקיין זה לא בסדר. כן. עכשיו, וזה ככה מסופר על רבי יהושע מבלז. כשרבי יהושע מבלז נהיה אדמור, אז בירך אותו, היה הבן של השר שלום מבלז, אז בירך אותו הרב שלום מקמנקה שיהיה כמו אבותיו. ואז הוא אמר לו, חס ושלום. הוא אומר, מה? חס ושלום, למה? הוא אומר שאדם שהוא הולך רק מחכה את אבותיו, זה לא דבר חיובי. אלא אדם צריך שיהיה לו מכוחות עצמו, בדרך שלו, יש לו נשמה בפני עצמה ויש לו הנהגה בפני עצמו. הוא לא צריך להיות לחכות את אבא שלו. הוא אומר, וזה הפירוש בספר תהילים, במזמור עין ב' כתוב, קולו תפילות, דוד בן ישי עבדך משיחך. מה? קולו אומרים, לא קלו. קולו. זה כמה סגדו. אז בסוף הספר היה צריך לשים את זה. הללויה, הללו אל בקודשו. תכתוב, קלו תפילות דוד בן ישי. במזמור עין ב', באמצע הספר, ספר שני, אתה גומר אותו, אומר לי שמה, מה כאן נגמרו? פה נגמרו, הספר תהילים נגמר פה? מה זה באמצע הספר? אלא אומר, עד כאן מכוח דוד בן ישי, מכוח אבא שלו. מכאן ואילך מכוח עצמו. החוכמה היא שאדם צריך לקחת לבד, לא רק לקבל מאבותיו. אלא תמיד צריך להוסיף, ולכן זה אין עוד דומה צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע, למה כאן זה צדיק בן צדיק זה משהו אחר, זה צדיק אחר, הוא בחינת חסד והוא בחינת גבורה, אז צדיק בן צדיק הזה זה מעלה, אבל צדיק בן צדיק שזה אותו דבר, בלי שינוי זה לא מעלה, זה כמו שאומרים, לא שלא כלום, אבל צדיק בן רשע יותר טוב, כי השינוי זה המעלה. והרב רחידה בספר ראש דוד אומר שיש הבדל גדול בין אדם שמתפלל על אחרים לבין אדם שמתפלל עצמו. על עצמו. אומר, אצל נוח ראינו, הוא לא יכל להתפלל. למה? כי לא היה לו במי להתעלות, הוא הצדיק היחיד. מה יגיד? בזכותי תציל את העולם? אין מה לעשות. אבל ולכן אברהם אבינו שבא התפלל גם כן, חיפש צדיקים בסדום. למה אתה לא צדיק? הוא אומר כי אי אפשר בזכות עצמו.
כל צריך לתלות בזכות אחרים. לכן גם פה, שיצחק התפלל, ומי תעלה את עצמו, בהתפלל על רבקה. לא התפלל בזכות עצמו, אלא מה? בזכות הצדקת הזאת, הוא התפלל בזכותה, והיא התפללה בזכותו. כל אחד היה לו שתי צדיקים. כל אחד התפלל. אומר, זה הפירוש בפסוק, רגע. פנה אל תפילת הערער, ולא בזה את תפילתם. אומר, פנה אל תפילת הערער, מה הכוונה? שאחד סומך על הערער, על השני, ואז לא בזה את תפילתם של שתי... כן, מה אומר? הוא עמד בפינה, כן. הוא אומר, תשמע לא. אז מי אמר את המילה לא? לי. ביתר, לא. שהיא אמרת לא. אז מה, אתה רוצה להגיד לשאית את תפילה שלה התקבלה? אבל הוא אמר לי, זה נקד רשי. זה פירוש שכאילו, לא עם החזל הזה, זה פירוש אחר. מעניין. מה, מה? זכות אברהם, איפה הלך זכות אבות פה? כן, כי כנראה שהוא כן התפלל בזכות אברהם ולא נענה. כנראה שאי גופה היה פה ולא נענה. ומה ההסבר? כי ההסבר הוא שאברהם אבינו פה הפריע ללידה הזאת. לא רק שהוא לא עזר, מבחינתו זה היה חסרון שיהיה פה את הלידה הזאת. למה? שהרי מה שאומר, ויעתר לו השם, נתפצר, נתפייס ונתפתה לו. נשאלת השאלה, מה שמה מפה שהקדוש ברוך הוא לא רצה שיהיה להם ילדים, הוא הכריח אותו על ידי התפילה שיהיה להם ילדים. הכריח אותו, ממש הכריח אותו. אתה רואה את זה בלית ברירה. נתפצר, נתפייס ונתפתה לו. לא הצליח. נשאלת השאלה, למה? הרי כל מה שאימותינו היו עקרות זה בשביל שהתפללו. אז אם ככה... הנה, הוא מתפלל, תיתן לו בשמחה. למה לא לרצות לתת לו? אז יש בזה פירוש נפלא, שכאן, בהמשך אנחנו רואים שאברהם אבינו נפטר בגיל 175, הוא היה צריך להיפטר בגיל 180. למה הורידו לו 5 שנים מחייו? כדי, שתי הסברים, זה גמרא במסכת יומא, דף ל"ח עמוד ב'. כן? שיש לנו שתי הסברים, אחד של יראת עשיו, אחד אין מלכות נוגעת בחברתה כי אם לא נימה, כן? אין צדיק נפטר מן העולם עד שנברא צדיק כמותו, שנאמר, בזרח השמש ובא השמש, עד שלא קרבתה שמשו של אלי, זרחה שמשו של שמואל הרמתי. מה זה אומר? זה אומר שצדיק אחר בא לעולם, ככה יעקב אבינו, אומר המדרש פה, יעקב אבינו בגיל 15 התחיל לחדש חידושי תורה, אז אברהם צריך למות. עכשיו, כל התוכנית פה השתבשה. אם יצחק לא היה מתפלל כל כך חזק, היה מחכה 5 שנים. ועוד 5 שנים היה מקבל ילדים בצורה יפה. ואז אברהם אבינו היה נפטר בגיל 180. הכל היה מסתדר. יצחק אבינו לא ידע את זה. ודחק את הקץ, הקדים 5 שנים, ובגלל זה אברהם, הקדוש ברוך הוא עכשיו, בגלל שהוא צריך לשמוע על התפילה של יצחק, הוא צריך להרוג את אברהם 5 שנים קודם. זה באמת לא נעים. ולכן יש כאן לשונות קשים. נתפצר, נתפייס ונתפתה לו. וזה יש, זה גימטריה. ויעתר לו השם, גימטריה 5 שנים. זה אמר רב ספחיים זונופד אמר שזה חידוש שנאמר ברוח הקודש. אז יוצא שפה זכות של אברהם לא עומדת. לא עומדת. למה? בגלל שהפוך מצידו, לא שהוא ידע פה, אף אחד לא ידע פה מה קורה. אבל פה היה חסרון גדול. שזה לא צריך להיות ככה. מה עשה שהיה ככה היה? היה חסיד, רגע, חסיד, מה הסיפורי? לא המדרש עיקר, אלא מה עשה? היה חסיד גור אחד, בזמן, היה לפני כ-40 שנה יותר, היה לו חסיד גור שלא הצליח להתחתן. והגיע לגיל מבוגר, 30 ויותר, לא מתחתן. הלך לאדמור שלו, בית ישראל מגור, היה מבקש שידוך, הוא היה דוחה אותו, כל הזמן דוחה אותו. הוא ראה שזה לא הולך עם הרבי שלו, הרבי שלו, בית ישראל מגור, לא עוזר לו. ואז הוא שמע שיש את הרב הגדול, רבי מאיר אבוחצירא, בבא מאיר באשדוד. ואז הוא הלך אליו, נסע אליו, אמר לו, השנה אתה תהיה חתן. נהיה חתן, בירך אותו, נהיה חתן, איזה יופי. יפה כוח הספרדים, כוח אשכנזים. אחר כך, 10 שנים לא היה לו ילדים. אחרי גיל 40 ומשהו נהיה לו ילד.
אמר לו הבית ישראל, לכן לא רציתי שתתחתן מוקדם, למנוע לך את הצער הזה. אתה הלכת לכביש עוקף, הלכת למישהו אחר שיברך אותך, אין בעיה. אבל אני רציתי לחסוך לך את הצער הזה. זה לא צער להיות רווח, אני יודע מה יהיה. ולהיות נשוי בלי ילדים, מה יותר טוב? תראה, אם הוא יודע שבגיל 41 יהיה לו ילדים, אין בעיה. הבעיה היא שזה דברים שלא ברורים. למי שאין לו ילדים מקוממת, לא כתוב על רווק. מה כתוב על רווק? שהוא בכלל לא בן אדם. אוי סמן שאומרים ביידיש. אה? כלום, כלום ניק. כן, השם ירחם. חוזרים לעניינים שלנו. כן, הוא הלך. טוב. אז זהו, אז נשארנו עם השאלה, אין הדומה תפילת צדיק בן צדיק צדיק בן רשע, תירצנו תירוץ אחד. תירוץ שני, יש בזה במפרשים, הרבה מביאים את זה, הרב בן איש חי יש לו ספר תשובה מחיים, ובשבת תשובה תרס"ג הביא בשם הרב מוסקטו, וככה מובא אחר כך עוד בחכמי אשכנזים, זה מובא עוד, שמה, אומר שצדיק בן צדיק, אין לו עבודת השם קשה, הוא נולד עם מידות טובות, הוא מזדכך, הוא נולד ברמה גבוהה. מה שאין כן צדיק בן רשע, יש לו מידות שהוא צריך לתקן אותן, הוא צריך להעביר על מידותיו, שזה לא דבר פשוט. ולכן, רבקה היא עבדה על מידותיה, ולכן צדיק, רבי עקיבא עבד על מידותיו. למרות שאבא שלו היה גר, יוסף, הרמב״ם אומר בהקדמה לספר משנה תורה, עקיבא בן רבי יוסף הגר. כן? אבא שלו קראו לו יוסף, אבא שלו התגייר, לא רבי עקיבא התגייר. אבל להיות שהוא היה בן גרים, היה בו סיגים ופסולת, הוא היה צריך להעביר על מידותיו, הוא היה צריך לעבוד על עצמו. לכן אין עוד עומד צדיק בן רשע. למה? אז מה שאין כן פה, אז זה מובן, אז זה צדיק בן רשע, מובן למה יש צדיק בן רשע למעלתו גדולה. למה רבי עקיבא, לא שזה גדול מזה, כי לכאורה אם הוא מעביר על מידותיו ורבי אליעזר לא מעביר על מידותיו, אז זה גדול מזה. זה עוד קושיה. אומר לך לא, שתיהם אותו דרגה, אותו דבר, שתיהם מעבירים על מידותיהם. רק רבי עקיבא עבד על עצמו, רבי אליעזר לא עבד על עצמו, זה בא לו בירושה. יש גמרא במסכת מלאכות דף נ"ג עמוד א' וברש"י, אומרת הגמרא שם, שאם הוא בר אבן, מה? בן אבות, שיש לו אבא צדיק, תמיד חכם, והוא עצמו לא בר אוריין, הוא עצמו לא יושב לומד, תאכלנו האש! זאת אומרת שזה חסרון גדול. מי שלא לומד כל הזמן לא נורא, אבל אם אבא שלו לומד הוא תמיד חכם, והבן לא לומד, גרוע מאוד. זה מחייב, אתה לא יכול בצורה אחרת. מה קרה? לא נשמעת. יצחק בן עזיזה. מה? בתוך שער כל מתי עמו ישראל. מה אני יכול לעשות? לא יודע מה לעשות. כן, ממשיכים. אז זה המעלה הגדולה של... אז השאלות מתחזקות. הסברנו את המעלה הגדולה של בן אדם, למה רבי עקיבא מעלתו יותר גדולה, צדיק בן רשע. אם ככה גם תפילת רבקה צריכה להיות יותר טובה. אז מה התשובה? למה פה השתנה? למה? מה השתנה? תמיד צדיק בן רשע מעלתו יותר גדולה. אז אם ככה, למה פה אצלנו... צדיק בן צדיק יותר טוב מצדיק בן רשע אצל יצחק. אז בהפשטות צריך לומר שרבקה הייתה צדקת מקטנות. וככה יש תשובה ברב פעלים. תשובה מדהימה. אומר אברהם אבינו הכיר את בורו. לקח לו זמן, מגיל 3 עד 48. מה קורה עם רבקה? מה קורה עם רחל ולאה? הם לא למדו לא בבית יעקב ולא באף מקום. נגדלו בבית של עבודה זרה, טרפים ורמאויות ועניינים הכי שליליים. ואיך יוצאים משם צדיקות? לא. אומר רב פעלים, נשמתם לימדה את גופם. יש דבר כזה, הם נולדו עם נשמה גבוהה, והנשמה לימדה את הגוף להזדכך וללכת בדרך השם. באופן עצמאי, לא כמו אברהם אפילו, משהו מיוחד. נשמתם, ככה אמרה לגופם, פלא פלאות, זו תשובה ברב פעלים, ככה הוא אומר. אז רוצה שרבקה נולדה עם מעלה גדולה, היא נולדה צדיקה, היא לא הייתה בעלת תשובה, לא היה לה מידות רעות שהיא צריכה לתקן אותה.
זה יצירה מיוחדת, יצירה מיוחדת של אישה שהיא לא צריכה בעל לתיקון, היא נולדה ככה בצורה מיוחדת. ולכן אין עוד דומה צדיק בן צדיק, צדיק בן רשע. פה המעלה של הייחוס של יצחק תופס, כי המעלה שלה שהיא צדיק בן רשע לא תופס כל כך. אבל יש פירוש נפלא מהרב הגדול, רבי נפתלי מרובשיץ, שהוא הצדיק מיוחס. ואז הוא אמר פעם, מה מעלת הייחוס? למה יש ייחוס? הרי הנה, בפרשה רואים את עשיו. עשיו, מי היה אבא שלו? יצחק אבינו. ומה הוא היה? לא כדאי לדעת. אבא, סבא אמר פעם, אבא שלו אדמור והוא חמור. מה קרה? מה, זה סותר? לא קרה, מה מעלה להיות בייחוס? מה אכפת לי מי אבא שלו, מי סבא שלו? מה זה משנה? אומר רבי נפתלי שזה הבדל גדול. אומר שצדיק בן רשע, כמו רבקה, הייתה עובדת את השם ומתפללת, הייתה מבסוטית מעצמה. למה? אבא שלה אפילו מודה, אני לא אומר. היא ברוך השם, מתפללת, שש פעמים ביום, זה מבסוטית מעצמה. אבל אותה לא מקבלים לסמינר. אבל, למה הייתה ספרדיה? לא. אז מה? זה רבא שלה. כן. גם את אברהם אבינו לא מקבלים לישיבה טובה. אבל את עשיו היו מקבלים. למה? מלכי, אבא שלך. יש לברם מבין. את העולם השקר. זה לא שקר. זה לא שקר, זה עולם שקר. אני חשבתי כמוך, אבל עם הגיל משתנים קצת. טוב. עוד משתנה. אה? עוד לא. אתה יותר מבוגר. עכשיו משתנה. בוא נתפוס, אני אסביר לך רגע. מה אמרנו, נו? אז אומר, כאן אצל רבקה, אומר רבי נפתלי, היינו אצל רבי נפתלי. למה רבי נפתלי מרובשיץ אומר, למה מעלה של ייחוס? אומר שהאדם יש לו ייחוס, אז תמיד הוא בשפלות. אומר, מתי הגיעו מעשי למעשי אבותיי? יצחק אבינו היה עובד את השם בקו העירה. הוא לא היה בקו האהבה, בקו החסד. קו אחר לגמרי. איך התפילה שלו נראית? בכלל לא בכיוון של אבא שלו. אבא שלו היה מתפלל בשמחה, ברגש, הוא בכולו בפחד, בזה. כשהוא מתפלל, הוא אומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? הוא לא זוכה להגיע לדרגה של אבותיו, אז יש לו לב נשבר. יצחק כשהיה עובד את השם, אולי מבסוט מעצמו. היה אומר, אבל אני כמו אבא שלי לא הגעתי. רבקה מבסוטית, מה הבעיה? אין לה בעיה. אבא שלה, שלא נדע. אז זהו, מבסוטית, אני ברוך השם, צדיקה. צדיק בן רשע אין לו לב נשבר. אבל צדיק בן צדיק יש לו לב נשבר, ולב נשבר זה המעלה הגדולה. אז הוא אומר, זה המעלה של ייחוס. הפוך בדיוק. אני ראיתי אצל הנהגה של... הייתי בישיבה בצ'יבין, היה שם הנהגה של הרב ברוך שמעון שניאורסון, שהוא היה אוהב לקבל מיוחסים. ולא הבנתי למה. שנים, לא הבנתי. זה בן של אדמור, זה, בוא. ואנחנו לא יהודים. לא אמרתי, רגע, לא, אל תהיה, למה אתה לוקח אותי קיצוני? אנחנו לא הבנים של אברהם אבינו. לא אמרתי. משה. רגע, חכה רגע אתה. שומרים יותר. מה? בשנים לא הבנתי אותו. לא אגיד לך שלא. שנים לא הבנתי אותו, אבל לימים הבנתי אותו. כי מי שנשאר בדרך כלל בלימוד ובמערכת זה המיוחסים. כי זה היום ככה זה נהיה, כי יש לו תפקיד ויש לו פה והוא מחויב. יש לי הרבה חברים שהיו בישיבה איתי, היום הם אדמורים, כי הוא מיוחס. אז אתה מבין? נכון שכתוב, יזהרו מבני המניעים שמהם תצא תורה והכל, אבל בכל זאת יש בזה גם מעלה בכיוון השני. אבא שלך הרב עובדיה לחיים בגלל. אני יודע, לא מותר. זה לא באתי לומר ש... בדרך כלל, ביותר מזה הגמרא אומרת, מפני מה תמידי חכמים אינם תמידי חכמים. עוד יש הפוך גם, כתוב מפני מה, זאת אומרת, הפוך, זה בדרך כלל גם זה אחרת, אבל בנסיבות הנוכחיות, במידה מסוימת, יש בזה מעל. כל דבר יש לו צדדים למטבע, אבל אם הוא מיוחס ולא לומד... הבנות שלי לא קיבלו אותם בבית שמש לסמינר, לחיי שרה, בסמינר, יותר גבוה. אתה יודע למה? כי אנחנו גרים במושב. כן. אני מכיר את העולם השקר, לא אמרתי לך ש... כן, ושם זה דיני נפשות. זה דיני נפשות, שלא מקבלים בדיני נפשות, זה דיני נפשות. האבא היה לוחם על זה מגיל קטן, מישהו היה אברך צעיר. אומר, בזה שלא מקבלים, ואיפה הלכו? פה בירושלים היה מצב מאוד עגום, שהיה בית ספר רק אחד, גם בנים וגם בנות, בחינוך העצמאי.
והיו רוצים להתקבל ולא היו מקבלים רק בגלל העדתיות וכדומה, ולאיפה הם הלכו? הלכו למקום למזרחי, למקומות אחרים, וזה בכייה לדורות. מי יתן את הדין על הדבר הזה? מי יכול לומר ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו? כן, זה דבר חמור ביותר. כן, לא באנו לומר את הכל בסדר. הלאה, ממשיכים. עוד פירוש יש בזה, אין עוד דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. יש בזה פירוש נפלא בציץ אליעזר בחלק י' ז' סימן ממה לפיווי בשם ספר קהילת יצחק. אומר בשם רב ישראל סלנט, בדרך המוסר, אומר ככה. אומר רבי אליעזר היה שם אותי, רבי אליעזר הגדול היה שם אותי. מה פירוש שם אותי? בית שמאי. בית שמאי, יש להם קו של דין חזק, מחמירים יותר מדי, כן, גבורה, ומצד שני, יש להם הנהגה קשה. כמו שבא אליו להתגייר אותו גר, לשמאי זרק אותו, דחפו באמת הבניין שבידו. אין מי שלא לומד כמו שצריך, מי שלא ירא שמיים כמו שצריך, החוצה, כמו שאומרים, כן? קיצוניים, קו של גבורה. בית הלל, נוחים ועלובים, מקבלים את כולם ומקילים בהלכות, נכון? זה הולך יחד, זה הולך על אותו קו, קו של חסד. עכשיו, השאלה פה ככה, האם בית שמאי יש להם גן עדן יותר גדול מבית הלל? מובן השאלה, באותו דבר זה ספרדים ואשכנזים. אשכנזים זה קו הגבורה, מחמירים, ספרדים מקילים. האם האשכנזים שלא אוכלים קטניות בפסח, האם יש להם גן עדן יותר גדול משל הספרדים? לא. לא. אה? מי אומר המסעות שהוא אוכל יותר? זה עוד עניין, אל תסבך אותם. הם הפסידו את הקטניות. הפסידו את הקטניות. אבל יש לו גן עדן יותר גדול בגלל זה? לא. בגלל שהוא מחמיר בהלכות, יש לו רב שמחמיר עליו. כל דבר הוא אומר לו אסור אסור, בגלל זה יש לו גן עדן יותר גדול? לא. בית שמאי, יש להם גן עדן יותר גדול מבית הלל? לא. אז אם כן, גם פה. אני חוזר לעניינים. אומר בית שמאי, רבי אליעזר היה בית שמאי. הוא היה לא מעביר על מידותיו. למה? הוא היה קפדן. זה היה שיטה בעבודת השם שלו. זה לא היה חוסר במידות שלו. רבי אליעזר היה שם אותי. מה זה שם אותי? הוא היה אוחז שדרך בעבודת השם צריכה להיות בקיצוניות, צריכה להיות בחריפות. לא צריכה להיות ככה בצורה של, נקרא לזה של בלה ולקרב וזה, ולא ככה הולך. הוא, זה דרך עבודת השם שלו. בית הלל, אז אין לו גן עדן יותר גדול ואין לו חסרון בזה שזה הדרך שלו. זה דרך שלו, מה אתה רוצה ממנו? הוא אומר, אבל ברגע שאנחנו רוצים שהתפילה תתקבל, לעניין קבלה שתפילה תתקבל, למה יש עצירת גשמים, למה יש צרות? כי יש קטרוג. איך מעבירים קטרוג? כל המעביר על מידותיו, מעבירים הכל פשר. פה לעניין שתפילה תתקבל, להוציא קטרוג, צריך שיהיה מעביר על מידותיו, צריך שיהיה מצב של אדם מעביר על מידותיו. אז זה אומרת הגמרא, לא שזה גדול מזה, אלא שזה מעביר על מידותיו וזה לא מעביר על מידותיו. זה, מה, רבי אליעזר זה לא, זה לא חסרון שהוא לא מעביר על מידותיו, כי זה הדרך עבודת השם שלו, זה הקו שלו. אז לכן אצלו זה לא חסרון. מובן? אבל עניין תפילה שתתקבל, אנחנו מחפשים אחד שמעביר על מידותיו, כי כל המעביר על מידותיו מעבירים לו הכל פשר. כן, זה רואים, תולה עץ על בלימה, היו אנשים שקיבלו בושות ובזיונות, והיה להם ישועה גדולה אחר כך. ומי לנו גדול מדוד המלך, שבזכות זה ששמעי קילל אותו ואמר לו, כללים כללים רצת, מה? ואז מה הוא זכה? נהיה רגל רביעי במרכבה. ככה אומר זוהר הקדוש, עד אז לא היה דבר כזה. כן. כן. לקחנו ערער, הגימטריה שלו, יוצא יצחק ברבקה עם היוד-יוד, והחמש שנים, מה שכבודו אומר שם, יוצא של ערער. מה אתה אומר? יפה מאוד. יפה מאוד. יש לנו ספר, אסיפת דברי חכמים, הוא מביא מערב דעת קדושים. אומר שהגמרא במסכת פסחים דף קד אומרת בנן של קדושים, עליה אחד החכמים, קראו לו בנן של קדושים. אומרת הגמרא, למה קראו לו בנן של קדושים? אומרת הגמרא, שלא יסתכל בצורתא דזוזה. מה? אז הוא קדוש. אולי איך נראה מטבע. אז הוא קדוש או אבא שלו קדוש? בנן של קדושים. מי שלא יסתכל. אז למה אתה קורא לו בנן של קדושים? תגיד, אתה קדוש. הוא קדוש.
למה בנן? מה שמה בנן שקדושים? יעני שהוא לא, אבל בנן שקדושים. הוא לא הכיר, הוא אומר, זה ההידוש. הוא אומר, אם הוא היה רק נכד של צדיק או בן של צדיק, אבל הוא יודע בבורסה והוא בעניינים, זה לא שווה כלום. המעלה היא שאפילו שהוא נכד של צדיק, הוא לא שמח על הייחוס. הוא לא הכיר צורה של מטבע. הוא לא השתמש בייחוס שלו, אלא הוא זיקח את עצמו. לכן קראו לו בנן שקדושים. אבא שלו גרם שהוא לא זה החידוש הוא שהוא לא שמח על זכות אבותיו. הבעיה קשה. יש הרבה אנשים שאבא שלו צדיק, אז הוא סומך על הזכויות שלו. מי זה היה? ככה עשיו. באמת, הוא שמח על אבא שלו, והיה לו על מי לסמוך. באמת אבא שלו רצה לברך אותו, והכל, הוא סידר את הכל. שעם אבא שלו הוא בסדר. האדם, הוא בנה את המערכת, הוא עשה מה שבא לו, אבל הוא דאג שאת הפינה החמה הזאת תישאר לו, ואז הוא מסודר. והנה אבא שלו עד גיל 64, רוצה לברך אותו. בנה מערכת כזאת שקרית, כן. ואז, ויתר יצחק השם, ואז ותוצצו הבנים בקרבה, ואז נולדו שני גויים בבית נח, ואז הם נולדו. ואז יוצא יעקב ותופס בעקב עשיו. למה צריך לתפוס בעקב עשיו? מה העניין? אז יעקב, עשיו יצא, כולו היה מוקף בשערות, כמו קוף, כן? עשיו נולד מלא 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 שערות. יש לנו הלכה במסכת בכורות, שאם נולד ילד ולא נגע בדפנות של הרחם, הוא לא בכור. לכן ניתוח קיסרי הוא לא בכור. כן, צריך, הקדושה זה היציאה דרך הרחם. עכשיו אומרת הגמרא שעטפו בשיראה. מה זה עטף אותו בשיראה? המילדת הכניסה בד, עטפה את התינוק והוציאה אותו. זה ספק אם הוא בכור, ומחמירים, ספק. אומר כאן, עשיו כל כולו היה עטוף שערות, הוא לא נגע ברחם. אבל איפה לא היה לו שערות? בעקב! תפס לו יעקב את העקב, חסות לו את זה, שזה לא יגע לו ברחם, שהוא לא יהיה בכור. כן? זה הלכה למעשה, מה שלא היה? מה? עם עטפו בשיראה? זה גמרא בבכורות, דפנון, כן? גמרא. כן, כרחו בסיב גם, זה אותו סוגיה. טוב, עוד יש לנו הסבר נפלא בזה, של הרב הגדול, רבי עזרא עתיה, אומר, למה תפס בעקב עשיו? אומר הגמרא, במסכת בכורות, דף למד ב' אומרת, שמואל לא עבר במברא, שאלא אם כן יש שם גוי. למה? פעם הגשרים היו סכנת נפשות. מה פעם היה גשר? שתי חוטים. חופשים חוט למעלה וחוט למטה. באיזה שלב? פעם ב... נקרא. ומי שהיה שמה? נפל. עד הפעם מת, עד הפעם הבאה. כמו שאומרים, פעם לאלף איש, פעם לאלפיים איש, ככה פעם היה גשר. גשר זה היה סכנה, כמו אומרת, שדנים בן אדם, אישה בלדתה, וגבר מתי? כשהוא עובר על המצר, שעובר על הגשר. זה כתרוג, זה כמו שאומרים, הולך על חבל. ובאיזה שלב מישהו מת. שמואל היה מפחד לעבור על גשר, מה היה עושה? היה מחכה שגוי יהיה על הגשר. לעבור יחד עם גוי. למה? אומר שאם המזל של היהודים עכשיו לא עובד, והצד של הסטרא אחרא עובד, בזכות הגוי הוא ינצל. ואם להפך, אז יש לי את הזכויות שלי. מה, אני צריך בגללו זה? בכל מקרה הוא מצב טוב. ככה שמואל היה נוהג. ולכן יעקב תפס בעקב עשיו. יש בזה מעלה גדולה שהיהודים נמצאים יחד עם הגויים. שככה יש בה איזה מעלה, זה צדקת פרזונו בישראל, יוסיפון כותב את זה. צדקה עשה, כמו אומרת, צדקה עשה הקדוש ברוך הוא שפזרה לבין האומות. יוסיפון אומר שכמאה, 200 שנה קודם החורבן, הרבה יהודים עזבו את ירושלים והתפזרו לארצות רומי ומקומות אחרים. בלי שום הסבר, למה לעשות מעשים שכאלה? זה היה מוזר. אחרי שהיה חורבן, הבינו, נשארה, ככה נשארה היהדות לפלטה. צדקה עשה הקדוש ברוך הוא שפזרה לבין האומות. שישראל נמצאים עם האומות, יש בזה מעלה. ולכן, תפס בעקב עשיו. זה המעלה שלנו. למה יש לנו מעלה גדולה פה בארץ ישראל? כי יש פה ערבים. כמה הם שונאים אותנו, וכמה הם עושים לנו... אוי ואבויים לא היו. למה? היו זורקים עלינו אטום. גומרים, מי היה זורק? אנחנו היו אוכלים תחת השפיטות. אתה זה מעלה של יעקב הנסב, אבל כל זה לשיטת, זה הסבר נפלא של מי? של הרב הגדול,
נו, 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 הרב עזרא עטייה, אבל במגן אברהם, בסימן קופנון ואב, אומר שההלכה לא כמו שמואל, אלא הלכה כמו רב. שמה? לעבור על הגשר רק שאין שם גוי. אם יש שם גוי זה חסרון. הלכה לא כמו שמואל, נכון? והוא אומר, ואפילו ישראל מומר גם אסור. וזה מה שכתוב בפרשת קורח, סורו נא מעל העולה אנשים הרשעים האלה, פן תספו בכל, אל תספו בכל חטאותם. זאת אומרת, אם אדם צדיק, אבל הוא נמצא באוהל של רשעים, במקום של רשעים, יהיה אסון וימות יחד איתם. צריך להיזהר, סורו נא מעל העולה אנשים הרשעים. לכן הלכה כרב שאסור. ותוספות בתענית אומר, כן? שאם יש דבר, במסכת תענית כהפקפה לפעמות ב', שאם יש דבר ביצל הגויים, אז מה הדין? יש דבר רק לגויים, כן? אומר צריך לעשות תעניות. למה? רק הגויים מתים, מה הבעיה שלך? יש לך בעיה עם זה? אומר להיות שהבני אדם דומים, אז זה אמור להיות שהמשחית לא יבחין ויבוא גם המגפה ליהודים, כן? אומר הרבך, אומר הרי שטן בתרי ומי לא שליט, כמו שאמר שמואל, לפי מה שאמרנו באמת, הלכה היא שכן שולט, לא כמו רב, כמו שמואל. לא כמו שמואל, כמו רב. אבל לעניין תענית, שמה יותר חמור. שהרי כתוב בהלכה נפסק בסימן תפקופה ענווה סיף ג' שאפילו חזירים, אם יש דבר בהם, עושים תעניות. אומרת הגמרא, למה? כי המעיים של החזיר דומה למעיים של בני אדם. אז ממילא, הדבר זה עניין של מעיים, כן? זה דימום מהמעיים עד שמת. אז אם יש דבר בחזירים, עושים תעניות. למה? כי המעיים של החזירים והבני אדם שווים, אז יש דמיון ויש סכנה. אז כל שכן גוי ויהודי שיש סכנה, לעניין תעניות. זה לא דומה הדמיון. מה אתה אומר? מסתימים של הלב של האדם, בדיוק כמו של החזיר. כן, לכן לוקחים גם את זה. כן, המסתם של הלב לוקחים מחזיר בדרך כלל. יש אפשרות מישור, אבל זה לא כל כך מוצלח. יש אפשרות של מכני. של? מכני. כן, אבל נתחיל לחזיר. כן, חזיר דומה לבן אדם בעניין. יש בעיה הלכתית עם זה? לא. יש בעיה... כן, מי שמדבר בזה ציצי אליעזר. על מסתם לבד לא יודע להגיד, אבל להחליף לב, המחקר אומר שהבן אדם משתנה, להחליף כליות, כן, בן אדם, כליות יועצות, בן אדם שקיבל כליות אחרות, יש לו בן אדם אחר? כן? וכל שכן... זה על עשה השתלת לב, וכל הזמן רצה להתאבד. עד שבדקו... שאותו אדם. כל הוא רצה להתאבד. לא פשוט. זה מקבל תכנים, הוא מקבל תכנים ודעות אחרות. ומה הדבר מעניין? אתה שמעת סיפור מדהים. שהיה אישה אחת, שהיה זוג, ששתיהם היו במצב לא טוב, האישה הייתה עם חולת לב אנושה, מחכה להשתלה, והבעל הלך למות ממחלה אחרת. אז הוא עשה צוואה שאת הלב שלו יתנו לאשתו. כן? וככה היה. לקחו את הלב שאותנו לאשתו, אני איתה חיה בבריאה, הכל בסדר. חיה התחתנה עם מישהו אחר, והרתה, והייתה צריכה ללדת, ותקש בלידתה. כמה היא מנסה ללדת, לא מצליחים, אי אפשר ללדת. מה קרה? אז בא אחד הרופאים, אמר, היא עברה לי השתלת לב. אומר, מאיפה הלב? אמרו, מבעלה. הוא אומר, היא לא יכולה ללדת. גבר לא יכול להולד. גבר, אין לו את הכוח לזה. זה גבר, לב של גבר לא יכול להולד. רק ניתוח, עשו ניתוח. אחר למעשה. כן. ציצי אליעזר לכן מאוד מתנגד למערכת הזאת עד כמה שאפשר, כי זה מערב רצונות זרים. רוצח אותה יכול וגם היה רוצח אותה. מה אתה אומר? מה גם? ככה בטח, יש הרבה סיפורים כאלה. שמה? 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 מישהו בבאר שבע ישב עם מישהי במסעדה, הרב סיפר לנו. שמה? וישב, בעלה נפטר. בעלה נפטר מהעולה, והיא יכולה להיפגש עם מישהו שם. והיה שם איזה עץ נפל להם לשעה לשולחן. זאת אומרת, הבעל מקפיד שהיא לא תתחתן. אז שיהיה הקפיד, מה לעשות? עושים מה שאפשר. וגם הפוך. האישה, ברבי נחמן בספר המידות מביא... בטח שכן! אל תגיד! פחות, עובדה! זו עובדה של גבר מתחתן בשתי נשים. יש. מה זה עובדה? אתה יודע שזה לא עובדה. ויש בספר המידות לרבי נחמן אומר שהאישה בקבר כועסת שהוא מתחתן עם מישהי אחרת. אה? אבל זה אומרים שתי שתי מים קרים. שתי כעס, מה לעשות? אה?
שלא נדע. הלאה. האדם צריך להעריך מה שיש לו. באמת. כן. כל מה שיש לו. הלאה. עוד אומר פה, להגדלו הנערים. נו, ואי עשיו איש עוד יצא את יסדי ויעקב ישתם יושב בעולים. אומר רש"י, כל זמן שהיו קטנים לא היו נקראים מעשיהם. ואין אדם מדגדג בהם מטבעם. כמה שנעשו בני 13 שנה, זה פורש לבית המדרשות. נו, וזה פורש לעבודת כוכבים. נשאלת השאלה, למה כתוב פה 13? צריך להגיד 15. יש כאן טעות במספר לכאורה. למה? כי הרי מתי זה יצא, מתי יצא עשיו לתרבות רעה? ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. מה זה עייף? צמא. צמא. ועייף. אומרים חז"ל, מסך בבת הדף ט"ו, 5 עבירות עבר. הרג את הנפש שנאמר עייף אנשי להורגים. בא נער האמור עשה. 5 עבירות. יצא לתרבות רעה. עד גיל 15 היה בישיבה, היה נראה קופי. אין, לא היה הבדל בינו ליעקב. אותו דבר. לא היה היכר. מתי נהיה היכר? אומר לך ביום הזה. למה גיל 13? צריך להגיד 15. שהרי אברהם אבינו נפטר מתי? עכשיו. בוא נעשה חישוב פשוט. אברהם אבינו הוליד את יצחק בגיל 100. יצחק בגיל 60 הוליד אותם. אז בן כמה היה אברהם? בגיל 160. בגיל 160 נולדו לו הנכדים, נכון? בני כמה אברהם נפטר באיזה גיל? 175. אז בני כמה התאומים? 15. אז למה אתה עומד ל-13? מתרצים את זה כקושיה אדירה. מתרצים את זה על פי דברי המדרש שמביא אותו רבנו תם. מדרש תמוע ביותר, אבל ככה מובא תוספות הראש על התורה, מביא בשם רבנו תם, שיש מדרש שאומר שאברהם שחט ביצחק רוב שניים בעקדה, הוא נכנס שנתיים להתרפות בגן עדן. איפה זה בגן עדן? במערת המכפלה, בקבר שלו. שם יש רוח גן עדן כל הזמן, עד היום. נכנס לשם להתרפות במערת המכפלה, הכניס אותו לריפוי, כן? שנתיים, ולא נחשבו לו לימי חייו. אז שיצחק יוצא לפי זה, שיצחק היה בגיל 60, אברהם היה בגיל 162. כי אברהם המשיך לחיות את השנתיים, ויצחק שנתיים הורידו לו מהחיים. לא נחשב לו. אז לכן היה בגיל 162, אז בגיל 13 הנערים היו. בהסבר נפלא, על פי דבר המדרש. אם לא, אי אפשר לתרץ את זה. אם לא, לא רואים תירוץ על זה. אה? לא שומע. 40. 42 זה, לא נחשב לו לימי חייו. כל זה, תוריד, שנתיים לא נחשב. מה יש? בסדר גמור, סודרים. עכשיו, כן, אומר יודע צייד איש, איש יודע צייד איש שדה. מה שאומר יודע צייד, לצוד את עם אביו ועם רפיו, איך מעשרים את המלך ואת המלך ואת התבן, כסבור אביו שהוא מדקדק במצוות. זה אם ילד שלך ישאל אותך איך מעשרים תבן ומלח, מה תגיד לו? עם הארץ. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע שלא מעשרים תבן ומלח. מה זה? גם הוא שואל אותי, איך? מה זה איך? מעשרים, רק השאלה איך? מה הבעיה איך? מה הבעיה? אלא יש כאן שתי הסברים. יש כאן הסבר שמלח זה, אין בזה מעשר, אבל יש בזה מעשר של כספים. מעשר כספים יש בזה, יש לך בית חרושת למלח ואתה מרוויח כסף, מוכר מלח. אז מה? אז אתה לא מרוויח כסף, אתה לא צריך לעשר, צריך. אז מה השאלה איך? תתן מעשר, מה השאלה איך? אומר איך? זאת אומרת, למי זה שייך? לאברהם או ליצחק? יצחק כתוב, והעזרה מהשערים וברכי ראשם. מכאן מעשר של תבועה. אברהם אבינו איזה מעשר נתן? מעשר של כסף, נכון? הרוויח כסף בסדום. נתן מעשר למלכי צדק, יותר מעשר מכל. החקירה של יצחק, של עשיו הייתה, למי שייך המעשר של המלך הזה, המעשר כספים הזה? מהתקנה של אברהם או מהתקנה של יצחק? כי מצד אחד זה גידול הקרקע, ומצד שני זה לא בדיוק. זה השאלה. איך? עוד שאלה, תבן. מה תבן? האומר, האם מסתכלים בתבן רק על הסחורה שיצאה, או מעשרים גם את מה שזרעתי? שאני זורע, אני גם צריך לעשר, איך? חקירות כאלה מפולפלות. אומר, זה משהו מיוחד. אבל יש צייד איש שדה, אומר רש"י, מה זה איש שדה? אדם בטל. וצודה בקשתו חיות ועופות.
כאן רשי, למה רשי לא מוכן להגיד לי כפשוטו, יודע הצייט כשזה כפשוטו? למה רשי חייב להוציא את זה מפשוטו ולהגיד לי שזה צד בעם רפיב? למה? תגיד לי כפשוטו, יודע הצייט, אדם שאוהב צייט, מה? אלא הרבי מלובביץ' אומר, מיד אתה קולט שזה לא הפירוש. למה? כי היה צריך להגיד קודם כל איש שדה, אחר כך איש צייט. איך צדים? הולכים לשדה ואחר כך מתחילים לצוד. לא צדים ביישוב. אז למה הסדר הוא הפוך? היה צריך להגיד לי, איש שדה יודע צייט. ממה שהקדים יודע צייט לאיש שדה, סימן שהצייט לא קשור לשדה. איפה צדים בבית? צד את אבא שלו בעם רפיב. לכן רשי אומר שזה הכרחי לפרש ככה. לא שזה תוספת, זה פשט ממש. יש בזה פירוש על דרך הזה אומרים, שאיש יודע צייט. מה המעלה שלו שיודע צייט? הרבה יודעים לצוד. במה היה לו? הוא היה מספר אחד בעולם בצייט. הוא אומר, הוא יודע לצוד את האיש שדה. מי זה איש שדה? אידאוני. האידאוני מחובר לקרקע עם בטבור שלו, והוא טורף כל בן אדם שבא לצוד אותו במיל, מרחק מיל, קילומטר, הוא טורף אותו. אי אפשר להתקרב לצוד אותו חי. המעלה של עשיו הייתה, איש יודע צעיד, היודע לצוד את האיש שדה חי. הטבור הזה זה מיל אבל? לא, הוא מחובר לטבור והוא טורף מיל. ככה מובן, זוכר. אה? כי הרב קרטנורה כתב מחובר בטבור לריצפה. ויורים בו, כן. לא, יורים בטבור ב... יורים בו. הוא המעלה שלו הייתה, של עשיו, איש יודע צעיד. זה היה הדוקטורט שלו, איש שדה. יודע לצוד את האיש שדה שזה אידאוני. אבל יעקב, איש טעם, יושב עולים. היה טעם, היה מושלם. חיה, זה סוג חיה. אידאוני. תחש, כן? שומרים. כן. ויהב יצחק את עשיו כצייד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. מה זה צריך להיות? אז כאן המפרשים מיד מתעוררים איך זה עובד. ויהב. אני חושב שרוחם אומר את זה. ויהב, הוא היה צריך לעשות פעולות של אהבה. את עשיו אין מה לאהוב אותו. על הפנים המצב. כדי לאהוב אותו, היה צריך להתעורר, לקרב אותו, להראות בו משהו חיובי. ויהב, היה צריך לעשות פעולות לאהוב אותו. אבל רבקה אוהבת את יעקב. יעקב קורה לבד, אוהבת, לא צריך לעשות פעולות כדי לאהוב אותו. זה מאליו קורה. זה פשט. עכשיו, למה כל אחד אהב את השני? זה כלל גדול ש... מים קרים הנפש היפה. יש הרב הגדול, האדמו"ר האמצעי, יש ספר מגדול עוז. יש שם מאמרים מהאדמו"ר האמצעי, והוא כותב, למה האשכנזים שהם מקו הגבורה, אין היהודים ואין להבדיל הגויים, אוהבים שירים של חסד, של שמחה ועליצות. והישמעאלים, שזה חסד דקליפה, והספרדים להבדיל, הם מקו החסד, נכון? ישמעאל חסד דקליפה, הם בקו החסד, אבל השירים שלהם שירים של מרירות וגבורה. צריך להתהפך היוצרות. למה זה עובד ככה? פלא פלאות. מרירות החיים שלנו, אשכנזים, הלאה, מה יש לך אתה היום? כן, כן. תהיה שמח, מה יש לך אתה? כן. לא ראית כל נהגי האוטובוסים ספרדים? לא. אני צוחק, נו. מה התשובה? אומר, מים קרים הנפש היפה. אומר שאדם חם לו מאוד, מה הוא מחפש? מים קרים. אומר, למה? חם לך, ככה מים חמים. אומר, לא, צריך תעפו. אומר, אדם אוהב בשעת הפורקן שלו, שזה השירים, את המידה ההפוכה ממנו. כן? וזה ככה עובד. לכן, האשכנזים, שהם קו הגבורה, שהם רוצים להירגע, הוא שר שירים, שר שירים של חסד. אבל הספרדים, שהם מקו החסד, שהם רוצים להירגע, אז הוא שר שירים של גבורה. כן? זה מציאות. מה למה? מה? בקשות זה מרירות. מה? מה אתה מתבכיה? כן? זה כאב וזה, אתה נהנה מזה. וגם באוכל, בוא תראה את האוכל שלך. אשכנזי אוכל סוכר, אוכל לך גזר עם סוכר. אתה מה אתה שם? חריף, חמוץ, נכון? נו, מה? נכון? מה? איפה החסד שלך? שים סוכר, לא שייך. דגים עם דבש, כפי. נכון. מצוין. אז זהו, אז זה כל אחד אוהב את המידה הפוכה ממנו. אומר אותו דבר גם כן כאן, צדיקים ובעלי תשובה.
יצחק היה צדיק מבטן. קדוש. נולד לו בן כמוהו יעקב. מצוין, מה הבעיה? אבל מה, הצדיקים אוהבים את הבעלי תשובה. הם תמיד מעריכים אותם. אומר, להיות צדיק מהבית זה לא חוכמה כל כך. שלחו אותך לתלמוד תורה, שמרו לך על העיניים, לא הרי ראית, לא שמעת, לא ידעת, אשריך מה טוב חלקך. אבל החוכמה היא להיות בעל תשובה. זה ממש משהו מעניין. גדל בתרבות הישראלית, גדל בזוהמה של הצבא, גדל איפה שגדל, בסוף זכה והכיר אברהם את בוראו וחזר בתשובה. איזה יפה לראות את זה, נכון? לכן צדיקים אוהבים בעלי תשובה מאוד, מעריכים את זה. אבל רבקה, שהיא הייתה כביכול בעלת תשובה, באה מהעולם המעניין הזה, והיא חזרה בתשובה, בשבילה מה היא רוצה? אחד כמו יעקב, תראה איזה צדיק מבטן, לא יודע מהשטויות שבעולם הזה. אז הבעלי תשובה אוהבים את הצדיקים, והצדיקים אוהבים את הבעלי תשובה. כל אחד תמיד אוהב את המידה ההפוכה ממנו. לכן יצחק, אוהב את עשיו, אומר יום אחד זה יחזור בתשובה, תראו איזה יופי זה יהיה. אבל יעקב, מה חוכמה? זה צדיק. אבל רבקה אומר, לא אוהבת חוכמות. אומרת, עבר אותך יעקב, יושב לומד, זה העיקר, כל השאר זה הכל שטויות. Okay? זה פירוש שני. אורחם הקדוש עוד מסביר פה, שלמה יצחק ברצה לתת את הברכות לעשיו, וכי אפשר היה לשקר על יצחק? היה בעל רוח הקודש. ואתה רואה מפורש שהוא לא... שהוא ידע שהוא רשע. איך הוא ראה? אומר... שהוא אמר לו, סנה תליחה וקשתך, סנה לשון השחזה. אומר, חרדד סכינך יפה שלא תאכילני נבלה. בצודה לצעיד, מן האפקר ולא מן הגזל. למי את אומרים דברים כאלה? אתה רואה שכן? אתה רואה שהיה עם מי לדבר. זאת אומרת, הוא דיבר עם בן אדם שאוכל נבלות. ולכן הוא אומר לו, תעשה לי טובה, אבל לי תחדד סכינך יפה. מדובר פה באדם, לא איזה צדיק. או אל תאכילני מן הגזל. מה, אם יש לך ילד צדיק, מה? זה בושה לדבר על זה, מה אתה מדבר? מה בסובבי כלב, מה? בסדר, זה עוד נוחה מה עסק, כמו שאומרים. אבל אתה רואה שיצחק הבין עם איש לו עסק. וגם יד לפני זה כתוב ש... עשיו, כן, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, מהאנשים שלו, אתה יודע מי הבן אדם. בקיצור, זה לא שכמו שחושבים שיצחק לא ידע עם מי יש לו עסק. הוא ידע עם מי יש לו עסק. אז למה לברך את עשיו? מה קרה? אלא, אומר האור החיים כך, דרכם של צדיקים שמוסרים נפש ומקרבים את הילד הרשע שלהם. אם יש ילד אחד לא בסדר, מקרבים אותו. לא אומרים, יאללה, שילך, יש לי מספיק ילדים טובים, שאחד ילך לאיבוד. לא. אומר, הם עושים הכל כדי לנסות לתקן את הילד הרשע הזה. לכן, הוא בנה הרבה יצחק על ריסיו. אמר, אם אני אתן לו את הברכות, אם אני אקרב אותו, הוא יחזור בתשובה. רצה לזכות, להחזיר אותו בתשובה. ולכן זה היה השיטה שלו, כן? ובאמת היה פוטנציאל גבוה, כמו שרואים בהמשך, בפרשת וישלח, שיעקב אבינו נהנה, שלא נתן את דינה לאישה לעשיו, כי אם הייתה מתחתנת איתו, הייתה מחזירה אותו בתשובה. והרבי מלובביץ' אומר יותר מזה, שהחז"ל יש להם הקבלה בין דוד לעשו, להבדיל יפה הבדלות. שניהם נאמר בהם אדמוני, אבל על דוד נאמר אדמוני עם יפה עיניים. מה זה אדמוני רוצח? אבל הוא היה עם יפה עיניים, פירושו על פי הסנהדרין. דוד המלך הרג הרבה אנשים, מאוד הרבה, אבל דמים רבים שפר על פי הסנהדרין. הכל היה לפי דין תורה, מה שצריך. אז מה ההגבלה? מה ההגבלה? מה? מי? אין בעיה, אין בעיה. אם יפה עיניים, עושה מה שצריך, אין בעיה. לא אמרתי שיש פה בעיה. מה הקשר ביניהם? יש לנו ארבע רגליים במרכבה. אברהם, יצחק ויעקב, זה כנגד הצדיקים. הרגל רביעי זה כנגד דוד, זה כנגד בעלי תשובה. עשיו היה צריך להיות כנגד רגל רביעי. הוא היה הרגל רביעי במרכבה שצריך להיות. יש את יעקב, יש את עשיו. למה? בעלי תשובה. ולכן, אם הוא היה חוזר בתשובה, היה נהיה רגל רביעי במרכבה. ולא זכה לזה, אז בא דוד ולקח את זה במקומו. לכן מובא פה גם, ככה מובא פה ברוקח ובמדרש, שהיה כאן שלוש ילדים. אחד מהם היה נפל, זה דוד המלך שנפל. דוד המלך היה שם גם, היה שלישייה. ואחד נפל, זה היה דוד.
ולכן אתה רואה משהו מוזר פה, שעל עשיו כתוב שהוא היה רשע מבטן. ככה יש פסוק שאומר, שהוא השחית מבטן. הרי זה מוזר, שהיו עוברים לבית עבודה זרה, היה עשיו מפרקס לצאת. לא שמענו דבר כזה, מה כתוב? לפתח חטאת רובץ, מה חז"ל אומרים? מי שננער ממי אמו, נכנס בו יצר הרע, אבל בתוך הבטן יש לעובר, יש לו יצר הרע? לא. איך יכול להיות שלעשיו היה יצר הרע מהבטן? חקירה גדולה. החידה אומר, הוא היה מהתת כעדורות. הוא היה מהתת כעדורות. אבל הרבי אומר שההסבר הוא שהוא היה כל כך רשע, היה לו כוח שבעל תשובה כזה חזק, שהוא מבטן היה רשע, אבל כל זה כדי שיהפוך את הכל ויהיה צדיק בסוף. שהוא יהיה בעל תשובה. נתנו לו את כל השלילי כדי שהוא יהיה בסוף בעל תשובה. הרב, יש מדרש מפני מאוד. כן. שכתוב במדרש, כל השומע את עשיו דורש בישיבה, כאילו טוען כאן מדבש בפיו. היה יודע לרמות גם בתורה, היה יודע תורה. כן. היה יודע לרמות בתורה. אוקיי. אז סדר. מובן, זה העניין כאן עם יעקב, יצחק רצה לברך את עשיו, הוא בנה בו הרבה שהוא יהיה בעל תשובה, וזה רגע הביא במרכבה. עוד הסבר, אבל רבקה ראתה ברוח הקודש שזה לא יקרה. כן? עוד הסבר יש יפה מאוד בזה. המגיד מקזניץ אומר שההסבר הוא ככה. אומר יעקב, יצחק הבין שעשיו בעייתי. בעייתי, הוא בן אדם לא מיושב, היפראקטיבי ובעייתי מאוד. הוא לא יישב ילמד אף פעם, כבר הגיע לגיל 63-4, לא. כבר נגמר הסוס. איך אומרים? זה כבר איתי השמיע. אומר לפחות שיהיה לו זכויות, שיתמוך ביעקב, יש יששכר וזבולון. אני אתן לו את הברכות, ויעקב יושב לומד במילא, ואין מי שיפרנס אותו, והנה יש זכויות לאסף שיפרנס את יעקב. יש יששכר וזבולון. רצה שהזבולון יהיה עשיו מצד אחד. מצד שני הוא הרוויח, יצחק רצה שכל ישראל, שזה כל 12 השבטים, פשוט רק ישבו וילמדו. אף אחד לא יצא לעבודה ולא יהיה כלום. כל כולנו נהיה כולנו קדושים, רק לומדים, כמו יעקב. ומי יפרנס את עם ישראל? הגויים, זה עשיו יפרנס אותנו. זה יהיה הזכויות שלהם. זה היה התוכנית שלי, יצחק. אבל רבקה ידעה שזה יהיה רק לעתיד לבוא. כל עוד שלא בא המשיח, אוי ואבוי אם זה היה קורה ככה. אם הפרנסה של עם ישראל הייתה תלויה בעשיו, המצב היה חמור מאוד. לכן, מה היא עשתה? היא עשתה מעשה חמור. מה עשתה? שרוב עם ישראל עובדים. רוב עם ישראל זבולונים. מי נשאר לומד? רק יששכר ולוי. רוב ישראל לומדים ותומכים בתלמידי חכמים. מה לעשות? אז היא עשתה כאן דבר שלילי לכאורה. שהברכות יינתנו לעם ישראל. ומי שיש לו כסף ומסחר, הוא לא יכול לשבת ללמוד. ידוע, דיברנו על זה, זה לא פשוט. שיש לך הרבה כסף ללמוד, זה לא הולך יחד. אבל מה לעשות? הברכות צריכים להגיע לישראל, רוב ישראל עובדים, וזבולון תומך ביששכר. זה לא ייתכן שעשיו יתמוך בעם ישראל, זה לא ילך. אז זה עשתה דבר שהוא חסרוני לכאורה, אבל היא צדקה, וזה היה פי רוח הקודש. בסדר? וככה זה הסבר נפלא, למה הכל הסתדר פה. עוד יש לנו, ויעז את יעקב נזית, ויבוא ישראל מהשדה ועייף, ויאמר, אל ייתן לי נא, ואז הוא קונה ממנו את הבכורה. נשאלת השאלה, מה הקשר בין הדברים? מה אתה? זה סחטנות, בעברית, כן? זה סחטנות. מבקש, הוא הגיע למצב של אחזו בלמוס. הוא רוצה לאכול, הוא אומר לו, רגע, תמכור לי את הבכורה. מה אתה רוצה? 100 שקל? קח 100 שקל. כמה עולה סיר אוכל? מה אתה לוקח את הבכורה? מה הדיון? מה הדיון פה? אז יש הסבר נפלא של הפרי מגדים, אומר ככה. אומר שכאן, מתי זה היה שאברהם אבינו נפטר, נכון? עשו תבשיל עדשים שזה אברהם אבינו נפטר. מתי נפטר אברהם אבינו? בערב פסח. בא עשיו מהשדה רוצה לאכול. אומר לו יעקב, אתה לא יודע, יש תענית בכורות היום. ערב פסח. תענית בכורות, איך אתה רוצה לאכול? אמר לנו, תפתור לי את הבעיה, אתה יודע, בהלכה יש פטנטים, יש כביש עוקף, הוא מפתור את הבעיות. אומר, כן, מה? אומר לו, אני אין בעיה, תמכור לי את הבכורה, אני אקח את התענית עליי, אני אתענה במקומך, אתה משוחרר, תשב תאכל. אומר לו, בטח, בוא, אני בוא מיד, אתה תתענה במקומי ואני אוכל. פירוש אמיתי, כן? עכשיו
יעקב הכין את האוכל הזה לעצמו? מה אתה כל כך בטוח? תדע לך את האוכל? מה אני אתן לנו? אתה לא יכול שאוכל את זה לעצמו? הוא עושה את זה, אני נעול לי, אני בטוח, אז אני אתן. אז הרעיון שבא בערב, הוא היה הרי ידע עשיו שיעקב הוא שורש של אברהם, אביו יש חסד. אז מה, אין מצב שהוא יגיד לו לא, לתת לו את האוכל ייתן לו. מה זה בטוח שייתן? רק מה אני אתן? עוד הסבר, יפה, הזכרת לי פירוש שני. פירוש שני ככה. נתן לו עוד משהו גם, נתן לו כסף. כסף? עשה שטר ונתן לו כסף. ואחר כך. ואני חושבת אחרת שאני מאוד אוהב משהו. כברי אשר קריתי. יש עוד הסבר ככה. הרי בנבואה נאמר, מה אמרו שם בעבר, ורב יעבוד צעיר. מה זה רב יעבוד צעיר? הגדול ישרת את הקטן. מי זה עשיו? ישרת את יעקב, נכון? זה הנבואה. הוא אמר לו, אתה מבקש ממני מעשה עבדות. אתה יושבת לאכול עם כפית וצלחת לא מסוגל. אתה רוצה שאתה אומר לי, אני אפתח את הפה ואתה תפוס את הסיר ויאללה, תתחיל לשפוך. הוא אומר, זה מעשה עבדות, זה לא מתאים, לא מתאים. הוא אומר, אסור לי לעשות את זה, כתוב ורב יעבוד צעיר. הגדול עובד את הקטן, הקטן לא משרת את הגדול. הוא אומר לו, אז מה עושים? הוא אומר לו, תמכור לי את הבחורה, אני אחיך הגדול, ואז אני אשרת אותך. זה עוד פטנט לפתור בעיות, כן? אבל הרב רבי יוסף בכור שור אומר, הם דיברו דוגרי. יעקב היה לו בעיה שהוא מדבר אמת יותר מדי. איש אמת. והוא אמר לו, חזר בולמוס, הוא אומר לו, אני מבקש ממך טובה, הולך למות. אפילו ביום כיפור מותר לאכול. מה אתה נתבחור אותך עכשיו? הוא אומר, חייב לאכול. הוא אומר לו, לא, תראה, אני לא רוצה שתאכל. הוא אומר לו, אבל הולך למות. הוא אומר לו, אני רוצה שתמות. דוגרי, דבר איתו ישר, אמת, אני רוצה שתמות. אני לא יהרוג אותך, אז שלום. אבל מה, אני מחכה לרגעים האלה. הוא אומר לו, למה, מה עשיתי לך רע? מה קרה? אומר לו, יש לך בחורה, אם אתה מת, אני יורש אותך. יש לי רווח פה, רווח נקי, אני פשוט רוצה ביזנס, רוצה להרוויח. אומר לו, מה, זה הבעיה שלך שמפריע לך בעולם שיש לי בחורה. מכור לך את הבחורה. אין לי בעיה עם זה, אני לא צריך את זה בכלל. מה? הוא אומר לו, אין בעיה. הוא מכר לו את הבכורה, ואז אמר לו, עכשיו תחיה, בכיף אני אחיה אותך. אחיה אותו. אחר כך שעל ידי זה הוא הפסיד את הברכות, נכון? אחרי הרבה שנים, אחרי כ-50 שנה, הוא מגלה שבגלל הבכורה, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח, וגם אתה לקח את ברכתי. בגלל שהוא לקח את הבכורה, גם לקח את הברכות, מה אמר מיד עשיו? יקרבו. ימי אבל אבי, רגעת אחי, אומר המדרש, הקרב מיטתו של אבא כדי שאני ארוג את האח שלי, הרי זה לא כיבוד הורים להרוג את הילד בחיי אביו, הוא יארוג את אח שלו, אבא שלו יצטער, אומר קודם אני ארצח את אבא שלי ואחר כך יקרבו ימי אבל אבי, אני אקרב מיטתו של אבא ואז אני אוכל להרוג את יעקב, למה? אומר זה מה שהוא רצה לעשות לי, הוא רצה שאני אמות כדי לרשת אותי. עכשיו שהוא לקח את הבכורה, הוא ימות. הוא רצה שהוא ימות. הוא אומר, אז עכשיו אני אהפוך את היוצרות. עשיו יהרוג את יעקב, וכך הוא יירש אותו בחזרה. ככה מפרש הרב יוסף בכור שור. כאילו פשוט, הוא כאילו היה פה... דיברו יותר מדי ישר. כאילו לא, בלי משחקים. כאן עכשיו בברכות צריך פה לתפוס ראש. זה פרשה שכמה שתדרוש בה לא תגמור. אומר פה בברכות. יעקב אבינו... היה צריך להלביש לו את בגדי עשיו החמודות. והיה פה נס, כי הם היו בגדים גדולים, וישבו על יעקב הקטן, נכון? ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול. מה זה גדול? גדול בממדים. ותלבש את יעקב בנה הקטן. הוא היה קטן, נמוך, צנום, וזה התלבש עליו בדיוק, היה נס. למה היה צריך את הבגדים האלה? מה עושים סיפור מהבגדים האלה? גם בלי הבגדים לא יכול להיות כלום. וגם אחר כך אתה רואה, ויומר ואליו יצחק, גישן ויגש וישק לו, וירח את ריח בגדיו. הבגדים האלה היו בגדים מיוחדים מאדם הראשון, היה להם ריח טוב, ריח גן עדן, וחשב יצחק שכל הריח טוב שיש פה, זה רק בגלל הבגדים. אומר הזוהר הקדוש, ויברכו ויומר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו אדוני. אומר זוהר הקדוש, בהתחלה חשב יצחק שהריח של גן עדן שנמצא פה זה בגלל הבגדים. אבל אחר כך הוא אומר, לא, תגיבו אליי, הריח אותו, אומר, זה אתה, זה לא הבגדים, ראה ריח בני.
זה לא הבגדים עושים פה את הריח הטוב, אלא ראה ריח בני אשר ברכו השם. אז בפשטות, היה כאן הרי ריח סירחון גדול מערות גדיי עיזים, נכון? הגדי עיזים, העור שלו מסריח בצורה מיוחדת, משהו משהו. אפילו בשר של כבש יש לו ריח, נכון? אפילו אחרי בישול. אתה לא נדבר על עז ועוד העור של העז, חבך על הזמן, זה מקילומטר אתה יכול להריח אותו. זה מסריח. היד כאן צריך לחסות על הסירחון הזה קצת, ולכן היה צריך את הבגדי עשיו החמודות שהם ייתנו ריח טוב במערכת. זה כן? זה ככה כאילו פשט. אבל היותר עמוק מזה, זה שכאן היה בעיה ליעקב. יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב. הוא איש ישר ואמיתי ולא מסוגל לשקר. מסופר על הרב, היה אחד מתלמידי הבעל שם טוב הקדוש, שהוא היה איש אמיתי לגמרי, הוא היה איש חסידי, אדמו"ר, אבל הוא היה מדבר אמת, אמת, רק אמת. בצורה קיצונית מאוד. אין אצלו מילת שקר בחיים, הוא לא מסוגל לשקר. ופעם אחת היה יהודי אחד שעשה מעשה שלא יעשה, ולקח, מחר נשק לאויב או גנב, עשה משהו חמור ביותר. והיה העונש שלו לתלות אותו בכיכר העיר, היה צריך להרוג אותו. ואז באו וניסו להגיד שזה שקר, אתה יודע, היהודים עובדים, זה שקר, לא שקר, וזה לא נכון, כן נכון. אמר המושל, אם יבוא הרבי, היהודי הזה, שאני יודע שהוא אומר רק אמת, ויגיד לי שהוא לא עשה את זה, אני משחרר אותו. מה ההלכה עכשיו אומרת? ההלכה אומרת שצריך שקר, לא? פקוח נפש, דוחה את כל התורה כולה. יש תשובה בתורה לשמה, אפילו במקום מפסד כספי מותר לשקר. תשובה מדהימה. אז מה עושים? באו לאדמור הזה, אמרו לו, אתה חייב לשקר, נגמר הסיפור, אין מה לעשות. זה שקר לבן, אומרים, זהו. הגעת, נתקעת בקיר. אמר, טוב, מה לעשות? התורה מחייבת אותי לשקר, אבל מה קרה? מת באותו לילה ולא חי. למה? כדי שהוא לא יצטרך שקר. עד כדי כך. זאת אומרת, זה סוג בן אדם שכל כולו אמת. כאן יעקב אבינו צריך שקר. כל המשחקים שהוא עשה, איך אמר? הוא אומר, אנוכי, אסף בחוריך, כל המשחקים האלה, תכלס זה נקרא לא שקר, אבל זה נקרא משנה בדיבורו, זה גם אסור. אז זה נאמר שמותר לשנות מקום שלום בית, זה הפירוש. לא שקר, זה שקר לבן, זה אנוכי, אסף בחוריך. הבנת מה שהבנת, הבעיה שלך. יעקב לא היה מסוגל לשקר. כל כולו אמת היה. הוא לא היה מסוגל להגיד משהו פה. זה נקרא, אמרתי, מה, זה בהלכה. זה לא שקר, זה נקרא משנה מדיבורו. זה אתה, אתה נותן להבין, כן, זה ככה, זה הלכה. לא, מותר לשנות את דיבורו רק במקום צורך, כמו שלום בית וכדומה. אז הוא היה מידת האמת, הוא לא מסוגל לעשות את זה. מה עשתה לו אמא שלו? מה עשתה לו אמא שלו? כדי שיהיה מסוגל לשקר, הלבישה לו את בגדי עשיו החמודות. מה זה הבגדים האלה? הבגדים האלה היו מצויר עליהם כל בהמות חיות ועופות. וכשהיה, זה היה של אדם הראשון, נמרוד לקח את זה, ועשיו ירש את זה, ואז, כשהוא היה יוצא לשדה, הוא היה נראה כמו חיה לכל דבר. כן, הוא חי עם כולם שם, וכך היה מצליח, נכון? כאן יש שאלה גדולה, משהו פה לא מסתדר. נכון, על הבגדים יש ציורים ממש, תגיד לי, חיים בצורה הכי אמיתית, אין לי בעיה. אבל יש פה גם בן אדם. ומשל, למה הדבר דומה? כמו שרבי שפירא מלובלין אמר בפרשת מקץ, מאיפה ידע יוסף ששר האופים צריך למות? נכון? מאיפה הוא ידע? אומר, כי ראה את העוף אוכל, סימן שהוא לא חי. אומר, אבל יש, אבל למה? אומר, זה סיפור ידוע, שהיה מלך אחד שהביא צייר, שצייר לו ציורים. הוא צייר דמות של בן אדם, תופס סלסלה מלאה תפוחים. זה היה נראה כזה מוחשי, עד שהיו באים העופות ומנקרים ומנסים לאכול את התפוחים. אמר המלך, מי שימצא מום בציור הזה יקבל פרס. אמר אחד, הנה, המום שבציור זה הבן אדם, לא בן אדם. אם זה בן אדם אמיתי, לא היו מתקרבים לפה הציפורים. נכון שהטיפוח חי, אבל בן אדם, בן אדם תופס על סלע של תפוחים, מישהו יבוא אליו. יש פה בן אדם, פחד. הבן אדם זה לא תפוחים אמיתיים, הבן אדם הוא לא הצליח לצייר נכון. אומר, ממה שהעוף אכלו מעל הראש של שר הרופאים, סימן שהוא לא בן אדם כבר. נכון שהלחם שעל הראש שלו זה לחם מוחשי והם אוכלים את הלחם, אבל הם לא מפחדים מהבן אדם, סימן ששר צילו והוא הולך למות, כן? גם פה,
אם עשיו לובש נמרוד, מי שלא יהיה את הבגדים האלה, בסדר, הוא נראה חיה, אבל איפה הבן אדם פה? על כוכך שהבגדים האלה, היה להם כוח גדול לאבד את העצמיות של הבן אדם. כשאתה לובש את הבגדים האלה, אתה לא בן אדם, אתה לא נראה. אתה נראה פה רק חיה פה, אין פה כלום. כדי לגרום ליעקב שהוא יוכל לשקר, אמא שלו אמרה לו, בוא, תיבש את הבגדים האלה, זה יוצאים ממך את מידת האמת שבך קצת, אתה לא תהיה אותו בן אדם, אתה תוכל לשקר. על ידי הבגדים הוא הצליח לשקר, כי זה היה סוג בגדים שעליהם כוח לבטל את הבן אדם שבתוכו. אתה לא אותו אדם. לכן הוא הצליח לשקר ככה, זה פירוש ככה. עכשיו עוד, המהרש"א אומר פה, הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, ריח בגדיו, עתיק בגדיו, אלא בוגדם, מכאן, למי? לפושעי ישראל, כן, שחוזרים בתשובה, שהם מלאים מצוות כרימון, כן? אומר, מה הקשר? איזה מין דרשות אלה? בגדיו, בוגדיו, מה קורה פה? מה, פושעי ישראל ויש להם ריח גן עדן, מה זה פה? אומר, הרי הבגדים, אומר המהרש"א, הבגדים האלה, היה בהם, נכון, קדושה גדולה מאוד של אדם הראשון, נכון? אבל מצד שני, אחר כך בא נמרוד ובא עשיו, והם לכלכו את הבגדים בהרבה דם של רציחות. הם השתמשו בזה בשלילי. כל הקדושה שהייתה בהם פרחה והייתה כמו איננו. כל הבגדים האלה היו שליליים ביותר, הפכו להיות בצד השני, שום קדושה לא בזה. ברגע שיעקב, שהוא היה ניצוץ של אדם הראשון, נכון? יעקב אבינו היה גלגול ודמות של אדם הראשון. ולכן זה גם כתוב פה, זה לכן רבקה הייתה הרחבה. נכון? וזה מה שהיא אמרה, נכון? וזה מה שהיא אמרה, איך היא אמרה לו? איך כתוב פה? אומר, ותאמר אלוהימו, עליי קללתך בני. רמזה לו, אני האמא שלך, שאני אשתך לשעבר, שאתה אדם ואני חווה ועליי קללתך בני. כל הקללה שהבאתי לעולם בחטא עץ הדעת זה אני עשיתי. וכאן התיקון של ויתן לך אלוהים זה 10 ברכות כנגד 10 קללות שהתקלל אדם. זה תיקון חטא עץ הדעת. לכן אני צריכה לתקן אותך. אז יעקב היה גלגול של אדם. ברגע שהוא לבש את הבגדים, התנוצץ הקדושה העליונה שהייתה בו בפעם הראשונה. הם היו בגדים מלאים רציחות, מלאים עבירות, מלאים סתרא אחרא, אבל ברגע אחד שיעקב לבש אותם, הקדושה התנוצצה וחזרה בחזרה. מכאן לפושעי ישראל, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו. כאן מדובר בבגדים עם רציחות, ופתאום יש בהם קדושה עליונה, חוזר הקדושה שהייתה בהם. מכאן לפרושי ישראל שחוזרים בתשובה שיש בהם ריח טוב וחוזר הקדושה העליונה. זה לא סתם דרשה, זה דרשה שיש בה פנימיות. עכשיו כאן הרבי הגדול רב אהרון מבעלז אומר פירוש נפלא. ויאמר יצחק אל בנו, מה זה מיהרת למצוא בני? ויאמר לו, ויאמר כי יקרא אדוני אלוהיך לפניי. מה השאלה? כאן יש את הפירוש הפשוט שהוא לא יודע שזה יעקב. אבל יש פירוש בפנימיות, אם התורה מספרת את זה, זה פירוש בפנימיות. בפנימיות כאן יצחק פונה ליעקב באופן ישיר ואומר לו, מה זה מיהרת למצוא בני? הלא קיימא לן, גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. למה מיהרת להביא לי בלי להיות מצווה? לא ביקשתי ממך, למה מיהרת למצוא בני? ויאמר, כי קרא אדוני אלוהיך לפניי. למדתי מאנוכי השם אלוהיך, השם אלוהיך, אנוכי השם אלוהיך. אומר במתן תורה, עם ישראל אמרו נעשה ונשמע. זאת אומרת ככה, כשאמורים לצוות אותך, תחכה לציווי. כשלא אמורים לצוות אותך, תעשה בלי ציווי. יותר טוב מכלום. כי הם נשים שעושות מצד השם זמן גרמה. המעלה בציווי שיש לו יצר הרע יותר. אבל אם אתה עתיד להיות מצווה, אין לי בעיה, תחכה לציווי. כאן אני רואה שאני לא מצטווה. למדתי ממתן תורה, שעם ישראל מה אמרו? נעשה ונשמע. מה זה נעשה ונשמע? קודם תשמע, תהיה מצווה, אחר כך תעשה. הוא אומר, אבל כשמדובר על הקבלת עול מלכתחילה, מותר לה, יש בזה מעלה גם כן לא להיות מצווה. זה מה שהוא אמר לו. מה זה אני ארתה למצוא בני? הוא אומר, יקרא השם אליך לפניי, למדתי ממתן תורה, שיש מעלה גם לא להיות מצווה ולעשות. הוא אומר לו, ראה ריח בני, כריח שדה אשר ריחו השם. אומר רש"י, ריח חקל תפוחין, שדה תפוחין, כך דרשו חזר. מה כאן נכנס הריח חקל תפוחין? אומרת הגמרא, נכון, מסכת שבת בדף פתט, מה אומרת הגמרא? אומרת הגמרא, למה נמשלו ישראל תפוחים, נכון? מה תפוח זה?
אומר תוספות שזה אתרוג, הפרי קודם לעליו, כך ישראל הקדימו, נעשה לנשמר, ריח הפך כתפוחים. אומר, מה קשר פה עכשיו, תפוחים, מה אתה? אומר, זה מתן תורה פה. הוא הקדים נעשה לנשמר, כמו שבתפוחים, הפרי קודם לעלים. לכן נכנס איתו ריח הקל תפוחים בשביל הדבר הזה, כן? יש אומרים, למה יצחק חשד פה? בטח, רשי, נאמר, זה שם שמיים שגור בפיו. אבל כאן יש פירוש נפלא, משהו פה מוזר בסיפור בצורה מאוד קיצונית. הוא אומר, ויאמר יצחק, מה זה אומר? ויאמר יצחק גשה במושכה בני, אתה זה בני עשיו אם לא, נכון? הוא חושד בו, היה ביניהם הסכם, כל ההסברים ידועים. ויגש, וימושהו, ויאמר הכל, כל יעקב ידיים ידי עשיו. אז הוא מרגיש שיש פה בעיה, או שזה הסכם מראש, או שיש פה בעיה, איך שתגיד. ולא הכירו, וכי היו ידיו כדי עשיו אחיו שעירות ויברכהו. מה המילה הזאת ויברכהו? הוא ברך אותו. מה, ויתן לך אלוהים? ברך אותו. אחרי שהוא מברך אותו, הוא אומר לו, אתה זה בני עשיו? עוד פעם שואל אותו, אתה זה? והוא אומר, אני. אומר, הגישה לי ויכול אדם יצאת בני, למען תברכך נפשי. ואז ברך אותו, נשק אותו, ויתן לך אלוהים. מה זה היברכהו הזה באמצע? ומה זה עוד הפעם הוא אומר לו, מי אתה זה בני? מה קורה פה? שמעתי הסבר נפלא מרב יהודה רבינוביץ' בעל הכרם חמד, אומר פירוש הוא ככה. אומר עשיו ויצחק כידוע, עשיו חשד ביעקב, הוא אמר תמים תמים, אבל צריך להיזהר ממנו. כן? יעקב, הוא היה גם ארבומי. הוא אומר, אם כאן מחלקים את העולמות וברכות, אנחנו עושים את הכל בסוד, אבל מה? צריך סימנים. צריך לעשות פה סדר. אל תברך כל כך מהר. אז הם חשדו ביעקב שלא ישקר. ואז הוא ממשש אותו ורואה באמת שזה לדעת שהכל בסדר. ואז עשיו בא, בציור פה של השקר, כן? עשיו בא, מביא לאבא שלו אוכל, ואבא שלו חושד בו, במי? ביעקב, ואומר לו, אתה זה בני עשיו, בוא, ממשש אותו, אומר, אוקיי. אומר, איתכי מי הוא בירך? הוא בירך את יעקב. אומר למה, הגמרא במסכת ברכות למד בית אומרת, מי שחושד בחברו ואין בו, צריך לברך אותו. מאיפה לומדים את זה? משאול, מעלי. ויחשבי עלי לשיקורה. היא אמרה לו, אני כשרה, חשד בה, בירך אותה, ואלוהים ייתן את שאלתך. בזכות החשד הזה, שהוא חשד בה שהיא לא בסדר, בזכות זה היה לה ישועה ושאלתך מלשון שיליה. בירך אותה, נהיה לה ילד. אומר, כאן יצחק התחיל לברך את מי? את יעקב. אומר, כאן בא עשיו עם האוכל, ממשש אותו, אומר, אתה זה בני עשיו, מי שברך אבותינו ילך את יעקב, שיצליח בלימודו ויעשה חי. אומר, כאן, עשיו לא מבין למה אבא שלו מברך את יעקב. למה? הוא לא צריך להבין, הוא לא יודע את הגמרא בברכות. הוא היה צריך מיד להתקומם לאבא שלו ולהגיד לו, אבא, מה, אני מביא לך אוכל, אתה מברך את יעקב? במקום להגיד משהו, הוא אומר, אמן, מי זה יברך את יעקב? זה הכשיד את יצחק יותר גדול מהכל. אומר לו, מה הולך פה? אני מברך את יצחק יעקב, אני יודע למה, אבל הוא עשיו לא יודע למה. מה הוא אומר אמן? הוא אומר, אתה זה בני עשיו? אחרי שהוא מברך את יעקב, הוא אומר, מה קורה פה? זה הכשיד אותו עכשיו. הוא אומר, אתה זה בני עשיו? הוא אומר לו, אני. הוא אומר, אין מה לעשות. זה כאילו הכל היה ככה המשיכים. אז זה הסבר נפלא, מה זה ברכהו? ברכהו הולך על יעקב בגלל שחשדו בו, ובירך אותו עוד ברכה בונוס מהצד הוא קיבל. וחנניה ברק השם אומר. צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. ברוך הבא להם תורה מצוות שמחפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר. אמן.
גדול אדוני ולנו, גדול אין חקר. דור לתורי שבא מעשיך, ואומר לגבור, לא לב ונברן, ולא לב ונברן, נזכך ותוכה יביאו. וצדקתך ירדך, ונרחום אדוני ערך, אלפיים נלחת לתור אדוני, לכל נחמה וכל מעשיך, לכל אדוני כל מעשיך. לחס ידך, וידבר ולהודיע לבני אדם, גבר, ובוד גבוד אדם, ורדום וכל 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 עולם ימשל, אחד וכל לבדו. סומך אדוני לכל הנופלים, ודוקים לכל הכפפים, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסי בכל מזון שלו, אדוני כל גמרון ראש וכל אמת אדוני רבי הצמש, שבתם שמר ושוהם שאומר אדוני כל עבר מזמור השם ישמיד תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל מסר של קודשו לעולם ועד ואנחנו נברך ימת אבד עולם הללויה תיקון תפילתי כתורות לבני רמזל כפיים מלכת עריב הקשיבה לכל שבים מלכי ואלוהי כי אליך התפלל התגדל והתקדש שמי רבה בעלמא דיברה קירותי ואמליר מרותי ואדמה בוגנה ויקרב משיחי בחייך עום יום ירום ראי דרחום בית ישראל בג עליו זמן קריב ואימרו אמן יהיה שמי רבה מברך לעלם ולעולמי עלמאי התברם שלמה והתפר והתרומה מנוסד לדם ודלב התעלל שמלך קודשה בריחו, לילה מן גון וירדת שרדת ישמר ענך המתה אדם ירד מלמה ואימו אמן. Wow.
אדוני סבדי תפתח ופי הגיתי לתך, ברוך אתה אדוני. אלוהינו ואלוהי אבותינו לעמם אלוהי זיים ואלוהי יעקב. האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומר עבדים טובים גונה הכל ודור אחד לעבוד ומגוי לבני בניהם למען שמו ואהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני. מגן אברהם, אתה גיבור לעולם הרי, חיים ודים אתה רב להושיע, שברו ממוריד הגשם. מחכה חיים ורנו חיים ודים הרמים רבים, זומר לבנים ורוב וחולים עתיר עצורים. ומקיים אמונתו לי, שנאפר מרמות, מגבוד ומלומד הר מלך ממיד, וחיים יוצא משהו אמן, ונעשה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיי המתים, נקדישם ונעריצה, כנמסי ארצון צב וקודש. עם שלש של רן גדולון גדול יד נביאה וקרא זה זה ואמר קדוש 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 אדוני זמון ולא גדולי זמונו למותם ושבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו ודברי קודשה כתוב למור ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה לקדוש רן קדוש קדוש שבכל יום ירוצה לברות אדוני האל הקדוש תכונן לאדם דת ולמד אנוש מילה וכונן למדרך ומאמין עבודת ברוך אתה אדוני כונן לדעת שיבנו אבינו דעותם גמרנו מגנו לעבודת יאמר אדוינו בתשובה שלנו מה נפניך ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה סלח לנו אבינו גירתנו וכוננו מגן גבלנו ולחתך ברוך אתה אדוני חנון המרבה לסלוח בין אבוננו וריבנו ולגרדנו כל השלם על מה שמח לגן חזק אתה ברוך אתה אדוני גואל ישראל, רפאינו אדוני ונרפאו שלנו ונבשע כי תהילתנו אתה ועליה רוחם הרבה לכל תחלוינו כל תחלוינו כל תחלוינו כרופא הרמן ונמן אדם ברוך אתה אדוני רופא חולי עמו ישראל ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת ואת כל מיני תמותה לדבר ותן תלמודה ומלוכה כל האדמה ורבה פני תבל וסבא את העולם כולו מטובך ומלא ידינו מרותיך ומראשו מנות ידיך שום רמתי השנה זו כל דבר רק ומיני משחית ומיני בורנות ועשה לה תקווה טובה וכי שלום חוץ וחם עליה והכל תבורתה ופירותיה ובעריכה בגשמי רצון ואחר דבתך איתה חיים וסבא ושלום קשה נמר טובות לברכה כי אל תום נתימו אותם ובריך שנים ברוך אתה אדוני מברך השנים תקבל שובה גדול לראותם סנה את גבי את גדול ויותנו קמצנו ירד וארבע כנפות אחת ארצנו ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל שיבה שופטנו כבראשונה ויעצנו גמטרי לרסורים בנוגון ונחם ולא רלינו וירדנו ועדך בחצב נוחם ומצדק משפט ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט למינים ולמשנים על די נגמר ורוז נגמר יגיו ונובר ונעבר ורוזונר ויקראתו ומלכות הראשה מהרה תעקר ותשבר ותחלם תכניהם רממנו ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע צדים על הצדיקים ועל החסידים ואשר איתמך בית ישראל וזקניהם והפלטת בית סופריהם ועל גרי הצדק ועלינו אמונה אחמר אלוהינו ותן שרה אדון לרונו ולכם באמת ותרגנו אמהים ולעולם לא נבוא רב אדחנו החזרה גדול ומשענו ברוך אתה אדוני משענו יפתח לצדיקים שכון בית ארושלים ירגל שעוד נברך נחוזי נביא דמדך וירה ותורת אחינו בני אותם עניין עולם רב אמינו ברוך אתה אדוני בונה ירושלים את סמא דוד עבדך ורד עצמי אגדון תחום משורתנו כשאנחנו רגימנו וציפינו כל היום ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה שמע קולנו אדוני אלוהינו אברך אמרנו לכם אלוהינו קובעים ואנחנו מרצו את תפילתנו כשומע תפילות ונחנו נימדו מבניר המנגן וריקם אל תשיבנו רוננו בננו ושמע תפילתנו כי אתה שומע תפילת כל פעם ברוך אתה אדוני שומע תפילה רצה אדוני אלוהים אחר ישראל ואלה תפילתם שם ואשר בונה לינו ונחם של ישראל תפילתם ירב את גמל רדון דלרצון תמיד עבודת ישראל עמך ואתה ברחמך רבים תרבוץ בנו ותרצנו ותחסנה עינינו ושובך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלינו לעבודנו לעולם ועתרונות צומחינו לדעתו על עודו בדור זה לכל ספר תהילתך על חיינו המסרו ידיך ועל נשמותינו אבינו לעולם זה רשב בכל יום עמנו ולעודם ודמותיך שכל ידיך ובאבק בצהריים טוב כי לא חלו רחמך ורחם כי לא נמוס הנרגים בעולם כבינו לך
ועל כולם יתברך ויתרומה ויתנשא תמיד שמחם הכנו לעולם ועד לכל החיים יודו חסלע ויעל ללובך ועד שמחה הקדום באמת לעולם כי טוב וישרתם ברנדם סלע אל הטוב ברוך אתה אדוני הטוב שמחה וכנאה להודות שים שלום טובה וברכה רעירה ברז אגב ורחמים עליהם כל ישראל עמך וברכנו אבינו כולנו כאחד ואור פניך כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהים תורה וחיים וברכת זכה וחמים וחם שלום וטוב עיניך וחנו לברך את גמרא ישראל ושלום ברוך אתה אדוני אברך תמו ישראל ושלום אמן ונותון רפי ויגאל בפניך אדוני צורים וגואלי אנא אדוני ונותן טוב ולבניך תמידתנו נותן ומתני גמר ומתנו ומתנו ונאום ומתנו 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 שמנו בגן ומתנו ומתנו וסרנו ממצוותיך ומשפטיך הטובים ולא שווה לנו ואתה צדיק גם כל הבא עלינו כי ותעשית ואנחנו אותנו אל ארבעים ואתה אמרנו וירד אדוני ואנחנו יתעשה ממושב ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני פניו ויקרא אדוני אדוני ירור אדוני ארבעים וזה באמת זכת אל אלפים וסבור רבינו מדי ונקר עוזרנו אלי ישנו עד ועקבות, שמר עמדלנו רבה רחתותינו, מעד שמר התגדל מתגדש, שמר הבא, ועמד ימרה, כי מודם ומודם ומודם גונם קרים, משיחה, וחייר עוד מיום מרון ראי ידחו בית ישראל, בגלה וזמן קריב, ואמרו אמיר, ישמר הבא מברך, לעלם ולעלם היה ידבר, שתומה מתבר, ויתרומה ונוסד, עד עמד הלבית הלל, שמדה קודשה בריחו ללמין גובר הדשר אתה תשבר עד החמת האדם יראנו על מה אבימו אמין תתקבץ אל אותנו ואותנו צוטום ואותנו דוחו ותזרעי קודם אבונה לי בשמיה אבימו אמין יש למה רבה מן שמיה חיים סבבה ושם ונחמה ושטובה ונזרע וחפרה ורבה ונצלה לנו חומו ישראל ואימו אמין עושה שלום ואימרומה וחומה ויעשה שלום אמין חומו ישראל ואימו אמין לעם נצח בגילון ועבר אלוהים וכל אלוהים ועבר אלוהים נעזור בכל זמן ושם ובכל כל אלוהים לאומים כי תשפוט עמים שלומים בארץ המחיסון כולם ארץ ננה יבולי ורן אלוהים אלוהים וכן אלוהים ויראו אותו כל אבסי הארץ התגדל והתקדש שמי רבה בעלמא דיברה כי רוטה ועל לירמה רוטה ועצמם כאן יקרם משיחה בחי ירום יום ירום רייד ירום בית ישראל בעגלה בזמן קריב עם הוא אמן יש אמר רבה וברך לעלם ולעלמן מה יהיה ידבר ושמע ויתבר ויתרומה ונעשה את אדם את הלבית הלל שמלך קודשה וריחו לעלם יום ומין כל וירדה לרדה לשמרת הרמת האדם ירדה למה ועם הוא אמן יש למה רבה מין שמעיה חיים סבבה ושווה ונחמה ושסבבה פגנסה וחפרה ורבר והצלה לנו רום ישראל ואימו אמן עושה שלום ואימו מרחמה ויעשה שלום ואימו ישראל ואימו אמן עלינו לשבר לאדון הכל לתת גדולה לעוצמה שגדולה שלנו קיים וגור לרמונם שמשתחווים ומברים פללים אליהם לא יושיע ואנחנו משתחווים נאמר למחם, אמרים קדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמי ועושה דארץ, ושם מגרום תחת עינו עוד. על כן, נקווה לך, אדוני אלוהינו, לראות מירה, תפארת לך וגדולים מן הנדלים, כמובן, כדכן עולם כמו שלם, וכמובן שבית הבאל. כי לך תראה כל בר שווה, כל שבוע נראה אדוני אלוהינו, חוד ופולו. כמו שבחה, יתקר איתנו ויחבלו כולם, יתעול מחותיך תמלוך עליהם, מירה לעולם ועד. כי המלכות שלך היא, ולעול מה תמלוך, וחבון כאן אדוני בלוך לא למד ונאמר ואי אדוני למד כל הארץ ויום ואי אדוני אחד ושמו אחד
סגב חשב לא יהגו ימלא אדוני כל משנה דן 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 התורה, הדבר הכי טוב בעולם. כן, איפה הגענו? עכשיו אתם רואים זורים, בסדר. כן, עכשיו בואו נראה פה. אנחנו בסוגיה הזאת. אז כתוב, ככה. כתוב רב, יקלע לבי גניבה. רב הגיע לבית של איזה אמורה אחד, לא, אני חושב שכן קוראים לו אמורה, יש ממנו קצת ממרות, קוראים לו גניבה. הוא מופיע בש"ס בכמה מקומות, גם בסכת גיטין כמה פעמים.